טוב להיות פה איתכם ברמת גן, במקום הקדוש הזה. אני רק רוצה, לפני שנתחיל, ונחזור על זה בעזרת השם לקראת הסוף, להזכיר לכל מי שנמצא פה, שהמקום הזה, ברוך השם, זה מקום קבוע של תורה. יש כאן מדרשייה לבנות בימי ראשון ובימי רביעי, משמונה וחצי עד תשע וחצי כל לילה, ולבנים מרבע לשמונה בערב עד תשע וחצי כל ערב, נכון? כל ערב, ברוך השם. יש כלל ביהדות, בחיים, מי שלא לומד תורה לא מתקדם מילימטר בעבודת השם. לא יעזור לו שהוא בן אדם טוב, לא יעזור לו שהוא כבר הבין את התכלית, זה לא יעזור לו שהוא בעל אמונה ומנשק את המזוזה כל עשר דקות ועושה ככה על העיניים 50,000 פעם. זה לא יעזור לו שסבא שלו היה אבא סאלי. זה לא יעזור לו אם הוא גר בלב בני ברק או בתוך מאה שערים. רק דבר אחד מקדם את הבן אדם. מה זה? הוגה בספרים. עכשיו תשאלו, טוב, הבנו, אבל איזה ספרים? התשובה, כל הספרים. מה הכי מקדם את האדם, במיוחד מי שחילוני ומתחיל להתחזק, צריך הרבה מוסר. מוסר, השקפה, אמונה, דברים כאלה. אז תשאל, אבל היום בישיבות בדרך כלל מתמקדים בגמרא. אדם שנכנס לישיבה, לא נותנים לו עכשיו לשבת ולקרוא מה שבא לו. הוא נכנס לסדרים של גמרא, לא? אז איך גמרא יקדם אותי עכשיו? אם השור נגח ככה, או השור התגלגל על הפירות ומעך אותם, איך זה יקדם אותי עכשיו להתקרב להשם? נכון? זה נראה לכאורה, זה נראה לא שייך בכלל. מה עכשיו, מה? יש להם אוחזים בטלית, מתווכחים, זה שלי, אני הייתי ראשון פה, אני מצאתי, אני משכתי, כל הדברים האלה. איך זה יקדם אותי עכשיו לעבודת השם, מה? סתם, זה כמו שיעור במתמטיקה, רק להבדיל, כן? מה, אצל החילונים במשפטים פה באוניברסיטה לא לומדים דברים דומים? גם כן, דיני ממונות, ויכוחים, שכנים, טענות, נזיקים, תאונות. אז מה ההבדל? אז מה ההבדל אם אני לומד באוניברסיטה עכשיו דיני נזיקים של מדינת ישראל, או שאני לומד בישיבה דיני נזיקים של עם ישראל על פי התורה? מה ההבדל? ההבדל הוא שלומדים תורה, לא משנה מה לומדים, כל עוד זה אמת, תורה אמיתית. יש ספרים שכתבו אותם כל מיני אנשים כופרים, או אנשים, לא שהם בהכרח כופרים, אבל יש להם אידיאולוגיה עקומה, שייכים לכל מיני כתות ביהדות, רוצים לחדש יהדות חדשה. לא מדבר על אלה, עזבו את זה, זה אנשים בפני עצמם. אני מדבר על מסורת אבותינו, כל גדולי האחרונים ושולחן ערוך והארי הקדוש ואחר כך תקופת הראשונים, רמב״ם, כל הגדולים, רבנו יונה, כל אלה שהשפיעו מאוד על העולם. אחר כך הולכים עד לתקופת האמוראים והתנאים בגמרא, אחר כך לנביאים, כל זה הולכים עד משה רבנו ומתן תורה. הכל עבר בצורה מופלאה מדור לדור, מרב לתלמיד, עד שהגיע אלינו, זאת אומרת, הכל אותו דבר. מדברים אולי בשפה קצת יותר מודרנית, אבל בעיקרון זה אותו דבר. אז איך זה משפיע עליי? התשובה היא, ברגע שאדם לומד תורה, זה מזכך לו את הנפש. יש בזה סגולה, זה דבר רוחני. כתוב, פיקודי השם ישרים משמחי לב. אדם לומד תורה, זה משמח לו את הלב. איך שייך זה לשמחה? מילא אדם זכה בלוטו, אז הוא שמח. האדם זכה להשתדך, הוא שמח. האדם הלך למשחק של ביתר, איזה אחד נתן חתיכת ביתה בסמרטוט, מאור, הכניס אותו לרשת, אז שיומיים הוא לא יושב משמחה. כן, כמו בארגנטינה, אתם יודעים מה עושים שם. רצים ברחובות, פשטים, משוגעים, קופצים למים, דגלים. למה? איזה אחד נתן חתיכת ביתה, ושבועיים עכשיו כולם קופצים שיקורים. סוללות כמובן, כן? אבל מה עכשיו שייך? בן אדם יושב לומד גמרא, מה זה, איזה שמחה זה מביא לו? התשובה, העצבות שיש לאדם, ממה נובעת העצבות?
אדם מטבעו השם ברא אותו ישר. האדם נברא ישר, יש לו מנגנונים. כל פעם שהוא סוטה מהאמת, המצפון מתחיל לצפצף. פנימי, תראה מה עשית, תראה איך אתה מדרדר, תראה איזה, איזה נפילה. הוא רק שומע 10 דקות דברי מוסר, כל האורות נדלקות, כמו מטוס שעומד להתרסק, ככה צפצופים, קולות, ככה זה המצפון של האדם. אז יש שני סוגי אנשים, יש אנשים המצפון שלהם מצפצף, הם מיד מתעוררים. וואו, תראה איך הדרדרתי, מהר מהר, אני חייב לחזור. אני חוזר לישיבה לאלול. ויש כאלה, נתקים את החוט. האורות מעביבים ככה צפצופים, כולם מביא מספריים, גוזר את החוט, אין יותר אורות. למה? זה מפריע לו. מצפצף לו, זה מפריע. רק זה שחותך את החוט, אחרי כמה זמן הכל נשרף אצלו. זה ההבדל. אלה שמתייחסים לעזרות, ואלה שחותכים את החוט וממשיכים בדרכם. שלום עלייך נפשי. זה ההבדל. אז ברגע שאדם לומד תורה, זה מזכך לו את הנפש. זה מוציא ממנו את הטומאה, זה מוציא ממנו את הקליפות. בלשון הקבלה קוראים לזה קליפות. כמה שאדם עושה יותר עבירות, יש לו יותר קליפות על הנשמה שחונקים אותה. אין לה קשר חזק עם בורא עולם. הרי הנשמה היא כל הזמן שורה לבורא עולם, היא חלק ממנו. חלק אלוה ממעל. זה כמו הבלוטות הזה, אתם רואים, אני מחזיק אותו פה ביד, הוא משדר להוא, למצלמה. אם עכשיו נראה. נחסום אותו, את הבלוטות הזה, כן, בסדר. אם עכשיו נחסום אותו, תודה. אם עכשיו נחסום אותו, מה יקרה? אתמול למשל בשיעור, פתאום מיקרופון שתה קצת, נהיה שיקור. התחיל לעשות כל מיני עיבובים. אז אם אנחנו נחסום אותו, כמה שנחסום אותו יותר, נכניס אותו בקופסה, ועוד קופסה, ועוד קופסה, ועוד קופסה, כמה שיותר קופסאות, מה קורה? הקליטה יותר גרועה, פשוט מאוד. זה בדיוק מה שקורה עם אנשים שעושים עבירות. עוד חילול שבת, עוד גילוי עריות, עוד עבודה זרה, עוד לשון הרע, עוד אכילת טרף. כל שאוכל יותר, כל שעושה רע, עוד יותר קליפות מסביב לנשמה. ואז אדם לא רואה את האור, הנשמה לא רואה את האור של השם. כן, לא רואה. ואז איך בכל זאת אדם יראה את האור? ברגע שמתחיל ללמוד תורה, זה מתחיל לנקות את הקליפות, זה מסיר אותן, ואז יש איזו נקודה, פתאום רואים את האור. ואז בן אדם נקשר לתורה, ואז הוא כבר לא רוצה יותר שום דבר לעשות. זה ההנאה הכי גדולה בשבילו. מי שעשה את זה כמה שנים, אז הוא יודע על מה אני מדבר. מי שלא, זה נראה לו מוזר. מה הוא מבלבל זה עכשיו? מה, אני עכשיו יישב, ילמד, באמת אני אראה את האור? ודאי שתראה את האור. מה, יש איזה 150 אלף לומדי תורה בעולם בערך. מהבוקר עד הלילה. ויש כאלה שהם בדרגה, לא רק שלומדים כל היום, לומדים כל החיים, בלי דקה הפסקה, חוץ משירותים, מקלחת, דברים שאין ברירה, כן? קצת שינה. יש אנשים שעתיים, שלוש ישנים בלילה. וכל הזמן לומדים, מחורים לתורה, בזמן האוכל, באוטובוס, לא מפסיקים בשנייה. ובמילא אין להם חשק לעשות שום דבר בעולם, כלום, חוץ מלמוד תורה. לא ללכת לחתונות, לא ללכת למסיבות יום הולדת, לא ללכת לבר מצווה, לא ללכת לפיקניק, לא ללכת לים, לא ללכת לכדורגל, לא ללכת לשום מקום. כל דבר שתציע להם, זה עונש בשבילם. שני דתיים, זה יש לו זקן, זה יש לו זקן. זה יש לו כיפה, זה יש לו כיפה. שניהם. אחד תגיד לו, בוא, יש עכשיו טיעון, איזה עשיר אחד נותן לנו יחטה, ניסע עכשיו, אני יודע, בלב ים, נאכל טוב, נשחק קצת, נירגע, נתנקה קצת מכל הלחץ של החיים. אחד אומר, וואו, מתאים לי, אני צריך את זה עכשיו. הוא הולך בכזה כיף. הוא מתרגש, אורז מזוודה, מגיע. השני אומר, לא רוצה לבוא. לא, אתה חייב לבוא, אין ברירה. לא רוצה לבוא. תיתן לו כסף, הוא לא רוצה לבוא. למה? זה עונש בשבילו, לשבת על היחטה. אבל יביאו לך עכשיו סטייקים ואוכל מיוחד, יש שם טבח. עונש בשבילו. ללכת למלון, עונש. ללכת לבריכה, עונש. כל מקום, ללכת אפילו ברחוב, זה עונש בשבילו. למה?
מי שטעה מסם החיים יכול לטעום מסם השקר? רק מי נהנה מהשקר? מי שבחיים לא הרגיש מה זה אמת. מי שבחיים לא ראה אור, החושך לא כל כך מפריע לו. מתי החושך הורג אותו? שפתאום פעם בחיים יראו לו אור. עיוור, כל החיים רואה חושך. פתח לו את העיניים לעשר שניות, שיראה את העולם. מאותה שנייה, אתה יודע איזה סבל יהיה לו להיות עיוור? עד היום הוא נולד עיוור. הוא נולד עיוור. אז עד היום הוא נולד עיוור. אז הוא לא מרגיש שום דבר. פעם אחת תראה את הנוצאים, תראה מה אני מפסיד. ככה כתוב, טעמו, וראו כי טוב השם. טעמו, וראו כי טוב השם. עד שאתה לא טועם, אתה לא יודע מה זה. כמה פעמים בחיים בן אדם מציעים לו אוכל, זה נראה לו כל כך טוב מבחוץ. תאכל, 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 לא, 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 מגיל אותי, לא נראה יפה, לא, לא בשבילי. בטעם, בכוח. איכשהו טעם. מה זה, חיזבאללה יורים עכשיו? מה זה? אני אפילו לא מדבר, אני מדבר לבד. לא, בוקר טוב, אדוני, לא. הכל כאן מתנהל לבד, לא חושב. זה, אתה חושב? או, תראה, זה יופי, פתרת הבעיה בשנייה. איך אומרים, התחלתי איתכם קצת גבוה מדי, בואו נחזור עכשיו קצת למדרגה ההתחלתית ונתחיל מא' ונעבור לב' וכו'. קודם כל, אתם יודעים, בדור שלנו הוא השתנה מאוד מהדורות הקודמים. בדורות הקודמים, כל מי שהיה נולד למשפחה יהודית, נגיד עד 200 שנה, מה שהיו מאכילים אותו, היה אוכל. אנשים לא מפונקים, לא היה חשמל, לא היה מכוניות, לא היה טלפונים, לא היה סמארטפון, לא היה מחשבים, לא היה מה לעשות. מה היה? היה רק תורה. או להיות עבד, לעבוד בשדה, או להיות תלמיד. אחד מהשתיים, או שאתה בן תורה, לומד תורה, הוגה בתורה, יום ולילה, כל החיים שלך זה תורה, או שאתה עבד, מביא מים מהבאר, מנקה, חקלאי, מטפל בסוסים, בתרנגולים, זה מה שהיה. לא היה כמו היום עורכי דין ופילוסופים ופרופסורים באוניברסיטה, מה שיש היום. זה היה אצל הגויים בחלק מהמקומות היה. ועם ישראל, קודם כל כולם היו דתיים. עד לפני 220 שנה, עד תקופת משה מנדלסון, כולם למדו אך ורק בתלמודי תורה. לא היה מציאות כזאת בית ספר יהודי חילוני. לא היה כזה דבר. זה המצאה של הציונים. בית ספר אליאנס, כל הדברים האלה. זה לא היה, באף מדינה לא היה כזה דבר. יהודים איפה למדו? תלמודי תורה. כולם. מי היה המנהל של הקהילה? הרב הראשי. לא היה ראש ממשלה, פוליטיקאים, אני יודע מה, כל מיני עסקנים למיניהם. היה החכם בשי, ככה קראו לו, שהוא הבעל הבית, והוא כמו המלך. הכל על פי יישק דבר. הוא מחליט, כמובן שרשעים תמיד היו. זה, אנחנו רואים בתנ"ך, קוראים איזה עבירות אנשים עשו. אבל באופן הכללי, כל עם ישראל היה מחובר לתורה ולדת. כולם אכלו כשר, בשר היה רק אפשר להשיג אצל השוחט, זה היה המציאות. זאת הייתה המציאות. לכן כשאבא לימד את הבן שלו, קיבלנו תורה, משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, כל הסדר של השתלשלות התורה, כל הילדים האמינו, זה מה שהיה. לא היה מציאות כזאת, תוכיח לי.
לא מקובל עליי. המדענים ביוטיוב אומרים אחרת. זה לא היה. אבל בדור הזה הכל השתנה. כל דבר צריך ראיות מדעיות. כדי להחזיר היום יהודים בתשובה, לא מספיק לתת להם דברי מוסר ולספר להם כמה כיף לשמור מצוות ואיזה יופי להיות נשוי בבית יהודי על פי תורה ומצוות. זה לא מספיק. זה עוזר כמובן, אבל הרבה אנשים אומרים, מה, אני עכשיו אשעבד את עצמי לספר שיש עליו כל כך הרבה עוררים ומחלוקות וויכוחים? מה, כל החיים שלי אני עכשיו אחיה לפי ההוראות פה? בסוף התברר לי שכתב את זה איזה בן אדם בשר ודם? איך אומרים, אני אוכל אותה? לא. קודם כל תוכיח לי שזה הכל אמת. אחרי זה אני אשקול אם אני רוצה להשתנות או לא. זה המציאות היום. כמובן, עדיין יש תמיד אנשים שהם פועלים עם הלב. אני מאמין, נגמר הסיפור, לא צריך לדעת. מאמין, זה מספיק לי, אני מאמין בהשם. אני מאמין שהתורה מהשם. אני מאמין למה שהרבנים אומרים. מאמין, לא צריך כל דבר הוכחות. לשבת ולחקור, מאמין. אבל רוב האנשים, ברוך השם, הם רוצים הוכחות. בכל דבר, גם בביזנס, בכל דבר. הם קונה דירה, 20 עורכי דין, שעיבודים, ביטחונות, בודק את החוזים, הביא לעוד עורך דין. רוצה היום לדעת בוודאות, לא מספיק לו אמונה. אז אני רוצה לשאול אתכם, כיוון שיש פה הרבה צעירים וצעירות למעלה, יש כאן מישהו שיודע ב-1001%, בלי שום צל של ספק, ללא שום פחד. זאת אומרת שאם הוא היה צריך להאמר בחייו על זה, הוא היה מאמר בלי שום היסוס. והתורה היא 100%, 100%, הכל, מהאות הראשונה, הודעות האחרונה, ללא יוצא מן הכלל. שהתורה היא 100% מזה שבראת העולם. כל האנשים פה בחדר יודעים את זה ב-1001%, או שיש לכם איזה אחוז שניים של ספק? מה אתם אומרים? לא מאמינים, מאמינים פירושו לא יודעים. אתה יודע מה פירוש? אני אומר, אני מאמין שאתה איציק. סלימן שאני בעצם אומר שאני לא בטוח. אולי כן, אולי לא. ברגע שאני אומר, אני מאמין שלילה עכשיו, אז אלה ששומעים אומרים, איפה הוא שהוא לא יודע אם זה לילה או לא? נכון? אבל אם אני אומר, אני יודע, אז כולם יודעים שאני יודע, אין פה עכשיו עניין של אמונה. אתם מבינים מה פירוש המילה אמונה ומה פירוש המילה ידיעה? מבינים, נכון? קודם כל, אני אשאל אתכם שאלה, בתורה, מה החיוב, לדעת או להאמין בהשם? כל הפסוקים בתורה, וידעתם כי אני השם. למען דעת כל עמי הארץ כי השם הוא האלוקים. דע את השם אלוקיך, וידעתם כי השם הוא האלוקים, אדוני אדונים. רגע, אני עכשיו מדבר, מה כתוב בתורה? בתורה ובתנ"ך, אבישי, אתה יכול בבקשה לשבת. מה, כמה זמן? ידיעה פירושו 100%. הרגשה זה דברים אחרים. הרגשה, פילינגס, רגשות, זה דברים אחרים. זה לפעמים אמת, לפעמים לא. לפעמים הרגשות נכונות. למשל, אדם חושב שהשידוך שהוא יצא הלילה, הבחורה הוא מצא חן מאוד בעיניה. כבר יש לו פרפרים בלב. וואו, עוד פגישה שתיים כאלה, ואני סוף סוף אזכה להקים בית בישראל, ואיזה צדקת, ואיזה יפה. הוא לא יושב בלילה מרוב התרגשות. איציק, מה קרה 4:00? וואו, מתהפך במיטה, הוא כבר מדמיין איפה הם יגורו. ואיך הוא יציג את עצמו בפני ההורים, יש לו כבר, איך אומרים, בנה טילי טילים של דמיונות. למחרת הוא מתקשר לשבחה, נונו, היא אומרת שאתה בחור נחמד, אבל זה לא בשבילה. אז מתרסק לו על הלב. יש כלל, כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. אני תמיד אומר לאנשים שהולכים לשידוך, כלל ראשון. כשאתה הולך לשידוך, תחשוב בראש, זה סתם פגישה. כלום לא יצא מזה. שלא תתאכזב, למה אנשים רגישים? יש להם לב רגיש. לא כל אחד שולט ברגש עם השכל.
יש במיוחד פה בארץ, הרבה אנשים פועלים רק מהרגש. מילה אחת אמרת להם לא במקום, הם שונאים אותך 30 שנה. מה קרה? תופתימך, חלס. כמה אפשר למקום בבן אדם? 20 שנה, לחלך עליו, לרצוח אותו, לתקוע לו סכינים ואגב, ועוד במיוחד שגם מתנצל בפני, אין, לא מסוגל, הרגש שלו מבהיר בו, רק הוא נזכר, כל פעם מחדש הוא נדלק כמו לפיד. למה? אין לו שכל, הוא עובד רק עם הרגש. יש לו, הוא לא משתמש בו. הוא עובד רק עם הרגש. לכן יש כלל, כגודל הציפיות, כך גודל לחזור, אל תצפה לכלום. באת לישיבה, אולי תנו לי מישהו ללמוד. אולי. אולי אני אזכה יום אחד בחיים להבין דף גמרא. אין לך שום ציפיות. אתה עושה את מה שמוטל עליך, אל תפתח ציפיות. יש הרבה אנשים, חולמים שהילדים שלהם יהיו הרב עובדיה, הרב אלישיב, כל בעל תשובה אומר, אמונו של עולם, שהבן שלי יהיה גדולתו, הלוואי שהבן שלך יהיה שומר שבת, זה כבר הישג ענק בדור הזה של האייפונים. אם הבן שלך לא יעשה טקסטים בשבת, תרקוד ברחובות משמחה. אם היית יודע מה הולך פה עם הנוער היום, כל העולם. אם הבן שלך לא יעשן ולא ייגע בסמים, וואו, וואו, מסיבה תעשה כל יום. אם תדע מה הולך בעולם. ואם הבת שלך תהיה שמורה, ענוגה וחסודה וצדיקה ואין לה שום קשרים וידידים ופייסבוק וכל מיני סודות אפלים, אלף מסיבות ביום בעשה. מה אתם חושבים? אנשים כבר בונים בניינים. איך לא נהיית הרב עובדיה? כן? ככה היום, אז ממילא הוא מאוד מאוד מאוכזב. כי הבן שלו נהיה הרב שכונה. החבר שלו אומר איך אני מקנה בך, תראה איזה בן יצא לך, הוא רב של השכונה פה ברמת גן. מה מקנה בי הבן הזה הוא שייגץ? מה שייגץ? זה רב חשוב. עזוב אותך, מה רב חשוב, היה צריך להיות זה והיה צריך להיות זה. עשיתי איתו טעויות, לא שלחתי אותו למלמדים הנכונים. היה לו הרבה ציפיות, אז כל החיים שלו מוחזב. יש אנשים מצפים מהחברים שלהם שיעמדו להם בשעת צרה, אבל מה לעשות שכמעט אף פעם זה לא נכון? חברים זה כמו בבנק, מחייכים אליך כל עוד אתה מביא משהו. ביום שאין לך מה להביא, כל החיוכים נהפכים לפרצופים חמוצים. אמר לי איזה איש עסקים פה בארץ, אמר לי, אתה לא מבין איזה ביזיון היום היה לי בבנק. באתי לשם, המנהל התייחס אליי יותר גרוע מלכלב. אבל שנים ששמתי שם מיליונים, היית צריך לראות את מפנקים אותי, מביאים לי אספרסו, קפה, אני נכנס, שלום אדוני, בוא שב, המנהל מתפנה אליך. רק הפסקתי כמה שבועות להביא את הסכומים הרגילים, הבינו שאני בקשיים, שלום לא אומרים לי. ככה זה העולם. כל עוד אפשר לקבל מהחבר, יופי. ברגע שהוא לא יכול לשרת את האינטרסים שלו, תחתוך ממנו. פעם היה מעשה כזה, באיזו ישיבה אחת, עשו דינר שנתי, דינר. ארוחת ערב, כל שנה עושים כספים. ואז הראש ישיבה אמר, יש לנו בעיה השנה, יש איזה אדם אחד שהיה עשיר, תורם כל שנה, אבל השנה התמוטט כלכלית. אין לו בכלל כסף לתת. אז הוא שאל את הרבנים שם, מה אתם אומרים, נזמין אותו או לא? אז אמרו, איך אפשר לו להזמין אותו? בשנים הוא תרם. הוא אומר, תראה, אם נזמין אותו, יהיה בושות. כולם, אנשים הקבועים תורמים, הוא יישב ככה ולא תורם כלום, כולם ידעו שהוא יתמוטט, יהיה לו בושות. מצד שני, אם לא נזמין אותו, מה יגידו? העבד עשה את שלו, עכשיו העבד צריך ללכת, כן? אז מה נעשה? אז מה עושים שלא יודעים מה לעשות? זה 50-50. יוצא כל מה שתעשה זה על הפנים. תזמין אותו על הפנים, לא תזמין אותו על הפנים. אז מה עושים? יש כלל, שב ואל תעשה עדיף. שב, אל תעשה כלום. בואו נראה מה השם רוצה. אז הרב אמר להם, אנחנו לא יוזמים, אנחנו לא מתקשרים אליו,
לא שולחים הזמנה, לא כלום. יבוא, יבוא. לא יבוא, לא יבוא. נראה מה שם רוצה. לא יגידו לו, אל תבוא גם, כן? נראה. ביום של הדינר, הוא מתקשר העשיר, איך זה שלא קיבלתי הזמנה השנה? אז אמרו, אז הם כבר יודעים מה הראש ישיבה אמר, אמרו לו, מה, לא קיבלת הזמנה? כנראה איזה טעות טכנית. אין שום בעיה, אתה לא צריך הזמנה, אתה אורח הכבוד, תבוא. עכשיו מה יגיד, הוא כבר לא התקשר. טוב, תבוא. עכשיו הוא הגיע, הוא מסתכל בתוכניה, הוא רואה, הוא בכלל לא רשום כאחד הנועמים, רק השירים האחרים שנותנים. והוא כבר אמר להם שהשנה הוא לא ייתן כלום, לא שמו אותו בנאומים. אז הוא בא לראש ישיבה, מה זה? חתכתם אותי מהנאומים? אז הראש ישיבה אמר לו, תשמע, אני לא רוצה לבאש אותך, מה? תעמוד על הבמה, כל מי שעולה הוא אומר סכום. מה אתה תעלה, מה תגיד, כמתנת ליבו? בעבור שמנדה, כמתנת ליבו, שקל וחצי. מתנת ליבו. בקיצור, אתם יודעים שבאמריקה בית הכנסת, שאנשים שבאים לשם כאורחים, קוראים את כל הספר תהילים לפני התפילה, בתחנונים להשם שלא ייתנו להם שם עלייה. למה? זה בית הכנסת של סורים עשירים ככוח. הכי עני שם זה 50 מיליון דולר ומעלה. ויש כאלה מיליארדים שווים. ויש להם בתי כנסת גדולים, יפים, החזנים הכי טובים בעולם. אז כל פעם שהם קוראים למישהו לעלייה לתורה, בעבור שמנדב 1026 בשבילי, $1,000, כן? 1026 בשביל אשתי שתחיה, 1026 בשביל כל אחד מהילדים, 1026 בשביל ההורים שלי, 1026 בשביל ההורים של אשתי, קיצור הוא כבר אמר משכנתא שם הוריד. כבר איזה 15,000-20,000 דולר. פתאום עכשיו איזה ישראלי חודשיים באמריקה, לקחו אותו להתפלל שם, פתאום קוראים לו. יעמוד, בעבור שמנדב פעמיים חי. אני לא יודע איפה נתחבא מהמושות. אז מה אומרים? אומר כך, כמתנת ליבו. מה יגיד? פעמיים חי. זה כמו אלה שלפעמים מזמינים אותך מיליארדרים לחתונה של הבת שלהם או משהו, ואתה בקושי גומר את החודש. מה תביא להם מתנה, אני שואל אתכם? מה תביא לו, 500 שקלים? הוא שלם מיליארדים. מנה 500 דולר לבן אדם. עכשיו הזמינו אותך, אתה צריך לבוא, אתה לא נעים לבוא בידיים ריקות. אז כל מה שתביא לו זה בדיחה. חברים העשירים שלו מביאים לו 50,000 דולר צ'ק, 100,000 דולר צ'ק, אתה תבוא תביא לו 500 שקלים, אז זה בושה גדולה, מצד שני לא תביא בכלל. אתה אומר, עדיף כבר לא להביא כלום, למה? אולי הוא לא ישים לב. ככה הוא יראה, הוא יזכר לי. ככה פה הוא לא יזכור בכלל שהייתי. גם ככה זה חתונות של 1,000 איש ומעלה, כן? בקיצור, נחזור לנקודה שהיינו בה. אז התחלתי לשאול, בתורה הדרישה היא קודם כל לדעת, לא להאמין. ידיעה. יש רק מקום אחד בתנ״ך שמדבר על אמונה. לא תאמינו. איפה? שכתוב במפורש תאמינו. בתורה כתוב ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. זה כתוב. אבל אני מדבר מלשון ציווי. ציווי, להאמין בהשם. איפה זה כתוב? יגעת או מצאת, תאמין, זה דברי חז"ל. אם לא יגעת בתורה, לא מצאת, זה סתם דמיונות. זה מה שאומרים לך. אם אדם חושב שהוא יישב עכשיו בבית, יעשן סיגר, כן, יטייל כל היום בפארק, והוא יהיה בסוף חכם גדול, זה דמיונות, זה לא יקרה. אז כתוב בנביא ישעיה, למען תדעו ותאמינו לי ותבינו כי אני השם. פסוק מעניין, שלושה שלבים. למען תדעו ותאמינו לי ותבינו. מה רואים מכאן? את סדר ההשתלשלות. קודם כל ידיעה שיש השם, הוא ברא את העולם ונתן לנו תורה. זה צריך להיות בידיעה, לא באמונה. מי שאומר, אני מאמין שהשם נתן את התורה, כבר פה הבעיה. הנה, אתה כבר זיהית את המחלה.
מה המחלה? הוא לא בטוח. איך יהיה צדיק אם הוא לא בטוח? קודם כל צריך ידיעה. מה השלב השני? ותאמינו לי. עכשיו שאתה מבין שאני בעולם ואני לא שקרן ואני לא חבר כנסת, עכשיו כדאי שתאמין שמה שאמרתי זה בדיוק מה שיקרה לך, לטוב או לרע. תשמע בקולי, תקבל שכר נצח. תלך נגדי, תתעלם מהחוקים, תתעלם מהדת, תתעלם מהתורה, תשלם מחיר כבד מנשוא. המחיר יהיה נוראי. מי שמכם פעם אחת למד קצת לעומק מה גודל הדין ומה גודל העונשים בתורה, פחד מוות. מספיק שתראו את משה רבנו, מה היה הסוף שלו בעולם הזה. אחרי שהיה נסיך, הוא היה נסיך בארמון. מי מכם לא חולם להיות נסיך? שוטפים לך את הרגליים, מסאג'יסט צמוד, גן טרופי, אתה רק עושה ככה מה שאתה רוצה, מנביאים לך, אתה בחיים לא צריך להתכופף להרים משהו או להוציא את הזבל, יש לך נהג, לוקח אותך, אין לך בעיות כלכליות, אין לך לחצים, הכל עושים רופא צמוד, מה שאתה רק רוצה, מטוס צמוד, הליקופטר, אתה לא צריך לשבת בטראפיק, הכל בשבילך נעשה נסיך, לא? גם אז משה גדל בבית של פרעה, נסיך, אין לו מטלות. עזב את הנסיכות, הלך להיות מנהיג חברתי, הולך לעזור לעם ישראל שמקבלים ביתות ואגרופים לבטן, שוברים להם את הראש, הורגים להם את הילדים, נותנים להם לעבוד בזבל, והוא פתאום מופיע הנסיך ומתחיל להרים, לעבוד. פלג להים, כמה אנשים יעשו כזה דבר? יש הרבה נסיכים, הרי שהולכים בסתר כסף. איך אתם להם כסף? הנה. זה ההזדהות שלי עם העם. משלח כסף. גם היום, מה אתם חושבים? משיח יבוא ויבנו את בית המקדש, אתם חושבים שהעשירי חוץ לארץ יבואו לארץ? אתם חיים בדמיונות. הם ישלחו הרבה כסף, זה כן. יגידו, משיח, ברוך הבא, אנחנו מאוד שמחים שהגעת סוף סוף. את הנשמה הוצאת לנו 2,000 שנה. עכשיו שהגעת, הנה האימייל שלי, שלח לי בבקשה מה שאתה צריך. כמה פועלים, כמה זה יעלה, כמה הלבנים יעלו, הזהב, הנחושת, כל הכלים. תן לנו, אנחנו כבר נעייר את הכסף. ישלחו לו צ'קים, הוא עייר, יגיע פה לבנק אגי, פאגי של החרדים. המשיח יוציא את הכסף, יבנו את בית המקדש. מי יבנה אותו? העם חפו. בית המקדש מוכן. או שיראה מוכן מהשמיים, יש מחלוקת. מחלוקת. תראה, כשבנו את בית המקדש, אתה יודע מי שילם את המשכורות פעם? מי שילם? כשהתחילו את בית המקדש השני, כבר היה מוכן פעם. בלי להתחכם, בבקשה. שלוטו. מי שילם את תוצאות בית המקדש? פרסי. הכל עליו. מי? כורש. ופרסי זה כורוש. בארץ קוראים לו כורש, אבל הפרסים באמריקה, בלוס אנג'לס, זה לא כורש, זה כורוש. זה, ככה הם קוראים. הוא שילם הכל, הכל עליי. פועלים, זה, תקחו, שלח להם כסף, הנה. אז הרבה מאמריקה יש להם בניינים, במנהטן, פועלים, נדלן, וילות. מה עכשיו, יבוא לגור פה בירושלים באיזו דירת חדר? מה, עד שהמשיח יגמור את התהליך, ועד שזה יהיה, ועד גוג ומגוג, וצריכים ללכת למלחמה, ושני שליש מהעולם ימותו, ויהיה פה נהרות של דם. תקראו בנביא זכריה, מה הולך להיות פה בירושלים? מה, הוא יעזוב את הווילה שלו בבברלי הילס ויבוא לכאן? איפה הוא יגור? במאה שערים? בסוכות? אז מי שחושב שזה מה שיהיה, זה דמיונו. אולי הקדוש ברוך הוא יש לו איזו שיטה, איזה תרגיל, שלא יהיה ברירה, היהודים פשוט יהיו חייבים לברוח לפה. אולי חס ושלום פרעות, כמו שהיה לפני השואה, בכל מיני מדינות, אז פשוט יהיו חייבים לקום, לקחת תיק, קצת מזומן, מה שרק יכולים לברוח. יכול להיות. זה קורה, תראו מה קורה בצרפת היום, היהודים כבר לא יכולים להישאר שם, בטורקיה. אני הייתי באיסטנבול, אי אפשר ללכת שם עם כיפה. 5 שומרי ראש מסביב לבית הכנסת עם אקדחים,
שנכנסים לבית הכנסת, יש דלת מברזל, נכנסים, מחכים שהיא נסגרת, נפתחת הדלת השנייה, ויש גם בדרך גלי מתכות. אחרי שנפתח הדלת השנייה, עברת, יש עוד דלת. יש איזה אחד עם זכוכית משוריינת, שהוא השומר, הוא רואה אם מכירים אותו, כדי לפתוח לו. יש הרבה קהילות כאלה, בפנמה, אתה לא יכול להיכנס לבית הכנסת. סורים יש להם בתי כנסת, 4, 5, 6 קומות, מאוד מאוד מפואר, מאוד מפואר. ארון קודש 3 קומות, שיש, חתיכה אחת של 3 קומות, בצורה של לוחות הברית. כזו חתיכה של שיש, עולה, לא יודע, עשרות או מאות אלפי דולרים, כל חתיכה. שיש עבה כזה, חתיכה של 3 קומות בצורה של לוחות הברית, זה ארון קודש. ושם, ברוך השם, מפארים את הבתי כנסת, זה נראה יותר טוב מאודיטריום. ויש שומרים בדלת, גם כי נזכוכי, אתה לא יכול להיכנס. אני הייתי צריך ללכת לשם יום שישי, לתת להם את הדרכון שלי, עם אחד מאנשי הקהילה, שיצלמו, שאני אבוא בשבת, ייתנו לי להיכנס. אם לא, אתה לא נכנס. אין כזה דבר, אתה רואה, בית כנסת נכנס. זה רק בארץ יש כאלה דברים. אתה עובר, או הנה בית כנסת, יאללה, נכנס. שם יש מדינות, פחד מוות שם. אז אם פתאום יהיה משהו, מי יודע, אז אולי יצטרכו לקום ולברוח. אבל אם עדיין יהיה כמו היום, מקסימום ישלחו למשיח כסף. זהו. זה מה שיהיה. אחרי שתתחיל כל המלחמה והבלגן, אז נראה כבר מה יהיה. יש לנו סרט שלם על זה, גוג ומגוג. בכל מקרה נחזור לעניין. קשה מאוד להיות עבד השם שיש לך ספקות עם התורה היא ממנו. קשה מאוד לשמור הלכה כשאתה מסתפק אם החכמים ידעו מה שהם מדברים. למשל, יש היום הרבה אנשים שחזרו בתשובה, אחרי תקופה מסוימת הם נחלשים. הם לא שומרים יותר את כל המצוות כמו בהתחלה שהיום מתלהבים. למה? בגלל שהם מתחילים לראות שיש כל מיני מחלוקות בין החכמים. זה אומר מותר, זה אומר אסור, זה ככה, זה חולק על זה, זה מתווכח עם זה, יש הרבה בלגן, הרבה ויכוחים. אז הם רואים מה, הרבנים הם לא כל כך אחידים, כל אחד אומר משהו אחר, אז איזה מין אמת זאת? הם ככה מתחילים להסתפק, ואז ממילא הם נחלשים. למה הם נחלשים? הנה, הרב הזה אמר מותר לאכול, הרב הזה אומר שזה טרף, אז אם התורה היא אמת, אז איך יכול להיות שכל אחד אומר משהו אחר? זה עוד מתחיל מתקופת הגמרא, כבר יש מחלוקות. אם ככה, סימן שאין כאן ממש אמת, ואני, איך אומרים, יכול להקל פה ויכול להקל שם, ולאט לאט הוא מדרדר עד שהוא חוזר לרמה של אפס. זה מאוד מאוד נפוץ, שכיח, שהרבה אנשים עולים, ואז מתחילים לראות כל מיני דברים ונופלים. אחד הסיבות שאנשים נופלים גם, הם רואים את ההתנהגות של חלק מהרבנים. רואים איך הם מתנהגים, שומעים עליהם, קוראים עליהם בתקשורת, אז זה מחליש אותם מאוד. אומרים, מה, אם מנהיגי העם ככה מתנהגים, אז מה אני בכלל רוצה להיות דתי? אז עכשיו בואו נלבן את הסוגיות האלה. קודם כל, בתורה לא כתוב להיות יהודי כמו מישהו. אין כזה ציווי. לא כתוב תהיה יהודי צדיק כמו משה רבנו. לא כתוב תהיה צדיק כמו הרמב״ם. לא כתוב תהיה תלמיד חכם כמו הרמב״ם. לא כתוב תהיה גאון וקדוש כמו הגאון מווילנה. זה לא מה שכתוב. כל בן אדם יש לו את אותם ציוויים. אני צריך לשמור שבת, הוא צריך, היא צריכה, כולם צריכים. אם יבוא עכשיו אחד ויפרוק עול, זה אומר שגם אני צריך לחכות אותו? אני לא מחכה אותו לטוב ואני לא מחכה אותו לרע. מה אני כן? אני שומר מצוות. מה כתוב בתורה? זה מה שאני צריך לעשות. אמרו לי בתורה להניח תפילין, מניח תפילין. לשמור שבת, שומר שבת. אמרו לי מי שמחלל שבת הוא נחשב גוי בעיני השם, אני לא רוצה להיות גוי. חבר שלי מחלל שבת, בעיה שלו, הוא רוצה למות כגוי, אני לא רוצה למות כגוי. הוא רוצה שיקברו אותו מעבר לגדר, לא עם שומרי שבת, בעיה שלו, אני לא רוצה שיגמור ככה. הוא רוצה לאבד את העולם הבא שלו, בעיה שלו, אני לא רוצה לאבד את העולם הבא שלי. זה כל הזמן יש שיקולים, מה כדאי, מה לא כדאי. בזה שאחרים יורדים מן הדרך, בוודאי, זה לא תירוץ בשבילי גם כן לנצל את זה. בזה שראיתי איזה אחד שקורא לעצמו רב, הוא נחשב רב, שמתנהג גרוע מאוד, בעל גאווה וכבוד, רניפת כבוד וקנאה ולשון מלוכלכת, ורודף ממון וכל מיני טריקים,
אדרבה, מזה האדם הפשוט צריך להתחזק ולראות כמה השטן והיצר הרע הוא ארמומי, ואיך הוא לוקח אנשים והורג אותם עם המידות הרעות, והוא צריך מזה ללמוד איך לא להיות. ומה הראיה שאני צודק? הגמרא אומרת, הגמרא דנה איזה מהמלכים יש להם עולם הבא או לא, גמרא בסנהדרין. אז מביאים לך דוגמה מאחד בשם ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, למי שלא מבין, אם היית מביא אותו היום פה בארץ, פה, לתת רשע, לא היו באים 300 איש, היו באים 300,000 איש לראות אותו. ואחרי שהיו שומעים אותו, כולם היו מתמכרים אליו, לא זזים מהדיסקים שלו מילימטר. למה? על כל סוגיה בתורה היה לו 127 דרשות שונות, מהלכים. הוא היה מאפנט את הבן אדם, גאון ענק, רמה של ידע תורני שאין בכלל היום, כל הרבנים ביחד לא מגיעים אליו. ומה יצא בסוף איתו? הגמרא אומרת, הגמרא אומרת, אין לו חלק לעולם הבא. היה הכי תופל, דוד המלך למד אצלו. אנחנו יכולים להיות הרבנים של דוד המלך? אם דוד המלך היה נכנס פה לחדר, היינו עולים באש. לא מהקדושה שלנו, מהקדושה שלו. קדושה שלנו זה עוד עניין. רק מה שקורה פה בחדר, או שהיינו מתעלפים או שעולים בלהבות. אז ודאי שאנחנו היינו יכולים ללמד את דוד המלך הלכות, כן? אבל אחיתופל היה מנהיג של העם. מה זה פה? הוא היה, היו שומעים בקולו, חביבי, זה לא צחוק. מה היה הסוף שלו? התאבד! תחשוב עכשיו בן אדם, דרשן ענק, כתב ספרים, מלמד רבנים תורה, מידות רעות יש לו, קנאה, תאווה, כבוד, בוגדני, אינטרסנט, פוליטיקאי אלוף. מה היה הסוף שלו? הלך והתאבד. התוכנית שלו נכשלה, במרד נגד דוד המלך עם בנו אבשלום. הוא היה אפוטרופוס של אבשלום, הכוח המניע. כל בן אדם צריך שיהיה רב גדול מאחריו, נכון? שהוא יוצא למלחמה. שיהיה לו גב, אין לו גב, מי יתייחס אליו? מרגע שרואים שהרב הגדול הזה תומך בו, אז כבר יש לו כוח. מי היה הגב של אבשלום נגד דוד? הוא זה שהיה בבית של דוד המלך בחדר שינה שלו. זה מה שדוד כותב בתהילים, שאדם שהוא סתם חבר שלך בוגד בך, כואב קצת הלב. שהאדם שסיפרת לו את כל הסודות שלך והכנסת אותו לחדר השינה שלך, כמה אנשים אתה מכניס בחדר שינה שלך, כן? סימן שבטחת בו בעיניים עצומות. אחד כזה עושה מרג נגדך ורוצה למוטט אותך ולהרוג אותך ולבייש אותך ולקחת את הנשים שלך ולגרש אותך מהארמון, זה כיף פי אלף יותר גרוע. ויש את דואג האדומי שתורתו מן השפה לחוץ, ויש את בלעם שזה נביא של הגויים, שכל מה שמשה ידע גם הוא ידע. זאת אומרת, ראינו אנשים גדולים לאורך ההיסטוריה שלמרות כל הידע שלהם גמרו הכי עלוב שאפשר, הכי עלוב. יש אנשים לא יודעים אחוז מהם תורה והגיעו למדרגות הכי גבוהות והם גמרו עלוב מאוד. אז נחזור לעניין, קודם כל ידיעה כדי שלא יש ספקות. זה שיש אנשים דתיים או אפילו רבנים שלא מתנהגים לפי חוקי התורה זה עצוב מאוד, עצוב מאוד. זה לא בשבילך שום תירוץ שגם אתה מותר לך להיות ככה. לא תוכל להגיד, אני ראיתי שההוא פלוני אלמוני מתנהג ככה, אז אם הוא ככה אז מה אתם רוצים ממני? זה לא יעזור לך ביום הדין בכלל. למה? השם יגיד לך, מה אתה מבלבל את המוח? הרי בתורה כתבת שאסור, ראית שאסור להיות גאוותן, לא? ראית שהוא גאוותן, היית צריך להבין שהוא סוטה מן הדרך. בתורה כתוב שאסור להיות כעסן, ראית שהוא קריזיונר, ראית שהוא סוטה מהדרך. בתורה כתוב שאסור להיות פרוץ בעריות, ראית שהוא פרוץ בעריות, סימן שהוא סוטה מן הדרך. מה עכשיו? מחר הוא יקום וירצח מישהו, אז גם אתה תתיר לעצמך? זה סתם תירוצים. אנשים מחפשים דרך לרדת מאיפה שהם טיפסו,
לא נוח להם, קשה להם, המצוות, כל מיני סיפורים, תולים את זה בו. סתם סיפורים. הוא כבר החליט לרדת מן הדרך וחיפש במי לתלות. תכף אני יוכיח לכם שככה זה עובד. ודבר נוסף, מה שיש מחלוקות בין החכמים, זה לא משנה שום דבר. בגלל שהקדוש ברוך הוא כבר כתב לנו בתורה שזה מה שיהיה. אם השם לא היה אומר מה לעשות, אז באמת הייתה בעיה. כי לכאורה באמת יש בעיה בתורה. מה זה? אחד אומר מותר, השני אומר אסור. זה צריך להיות אמת אבסולוטית. אלא מה? אלא מה? בתורה כתוב, והיה כי יהיה מחלוקת אחרי רבים לעתות. יש מחלוקת, יש כללים, כמו מי הולכים, כמו הרבים. אבל על איזה רבים מדובר? לא רבים בכמות, רבים בריחות. למשל, אם יהיה 100 רבנים מקומיים, רבני בתי כנסת, פה בבני ברק, 100, כולם כבודם במקום המונח, כולם אמרו מותר, המציאו איזה מכשיר, מותר להשתמש בו בשבת. הרב אלישיב זצ"ל, או הרב עובדיה, או הרב ווזנר, אחד מגדולי הדור, היה אומר חילול שבת. למי היינו שומעים? לגדול הדור. מה אכפת לנו שמאה התירו? זה לא מתיר שום דבר. אבל זה 100 נגד אחד, אחרי רבים לעתות. מה פתאום? זה ברבים הכוונה באיכות. לכן רבי יוסף קארו שכתב את השולחן ערוך, היו מאות ראשונים. היה רש"י, והיו בעלי התוספות, והיה הר"ן, והיה מלא מלא. מלא ראשונים שהם היו במדרגות גבוהות מאוד. רמב"ן, ענקים, חלק מהם גם מקובלים גדולים. ורבי יוסף קארו לקח את שלושת הגדולים ביותר, הריף, הראש והרמב"ם, והלך שניים נגד אחד, כמו בדין. ברוב קולות, ברוב, שניים נגד אחד, בדרך כלל זה היה הכלל שלו, כללי הפסיקה. למה הוא לא שם את רש"י? מה, רש"י לא ידע את כל התורה בעל פה? למה הוא לא שם את הרמב"ן? למה הוא לא שם גאונים אחרים שהיו? אין לדבר סוף, מה? הוא לקח את שלושת הגדולים ביותר, מה הם פוסקים, ולפי זה הוא כתב את השולחן ערוך. רואים מכאן שהולכים באיכות, לא בכמות. שומעים? אז מה אכפת לך עכשיו שרבו? מה נפסק בבית המשפט? זה מה שמעניין. השופטים רבו ביניהם. ישבו שלושה שופטים. הרכב של 9 שופטים. ישבו, התווכחו יום ולילה, כן, לא, אתה טועה, מה פתאום, זה לא נכון, אני לא מסכים איתך. התווכחו, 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 בסוף הגיעו למסקנה, פסקו, כל 9 חותמים, שופטים חתמו, זה הדין. חוק מדינה, ברוב של 6 נגד 3, או 5 נגד 4, נגמר הסיפור, נפסק. ככה כולם חייבים לקיים. זה לא משנה עכשיו, אף אחד לא מעניין אותו באמת שהיו כמה שהתנגדו לחוק, לא? אחר זה התלמוד. מחלוקות, מחלוקות, מחלוקות. יש כללי פסיקה, אז מה אכפת לך עכשיו? מה זה עניינך עכשיו? השם אמר, יש כללי פסיקה, ככה פוסקים, ככה אני אדון אתכם. מה אתה מחפש תירוצים? מי יכול להביא לי ראייה מוכחת שהתורה היא מן השמיים? אני יכול לתת לכם 5,000 עכשיו, עד שנה הבאה. אבל תנו לי אתם אחד. דג, סנפיר וקסקסת, מה עוד? מחזור הלבנה, מה עוד? הכותל המערבי, מה עוד? רגע, אחד אחד, מה? מפריס פרסה או מעלה גרה, מה עוד? מספר הכוכבים, מה עוד? מוח האדם. מוח האדם הוא מוכיח שיש בורא לעולם, זה כן. כי דבר כזה לא יכול להיווצר לבד, אבל לא מוכיח שיש יהדות ויש תורה. זה לא שייך זה לזה. זה מוכיח שמישהו מתוחכם מאוד ברא את העולם. אני שואל עכשיו לא אם יש בורא לעולם, זה פשוט. רואים מוח של אדם, כבר מבינים, היה לעולם הזה בורא, כן? דבר כזה לא יכול להיווצר לבד. אבל מה? אני מדבר על התורה עכשיו. איך אני יודע שאני לא טוחן מים? קודים בתורה. מה עוד יש? מדינת ישראל, אתה צודק, אבל זה לא הוכחה מדעית. עדיין יכולים הגויים להגיד, מה, גם לנו יש ניסים. מוענים, מוענים. למה? עם ישראל,
זה לא, כהנים זה ראייה ודאית שזה לא נכון, זה סתם הונאה. כהנים זה הונאה, אני אסביר לך למה. בגלל שהיום, תדע לך דבר אחד, יש מיליוני גויים עם גנים של כהנים. בגלל שהיהודים כל כך הרבה התערבבו עם גויים, אז אי אפשר, זה שבן אדם יש לו גן של כהן, זה לא אומר שהוא באמת כהן, הוא בכלל יכול להיות גוי. גוי, ויש לו גן של כהן, למה? למה? סבתא שלו הגויה נכנסה להיריון מכהן, יהודי, כן? שלא היה בכלל נשוי לה, והיא ילדה את הבת שלה, שהתחתנה עם מיסטר סמית הגוי, ואחר כך נולד ג'ון, שהוא כבר דור שלישי מהסבתא שהלכה עם הכהן הזה, והוא בא עכשיו להיבדק, והוא מתקשר אליי, רביי! I did my DNA, and I found out I'm a כהן! גרמני, פתאום נהיה לנו כהן, הבנת? עזוב אותנו מזה, אני אגיד לכם דבר מאוד מאוד... אני אסביר לך, DNA זה לא ראייה, בגלל שיכול להיות לגויים את אותו DNA, כי כל העולם מתערבב. אין, זה התפרזר, יש לך מיליונים של מיליונים של אנשים עם ה-DNA הזה. זה לא ראייה אם הם כהנים או אם הם יהודים, זה לא ראייה. כי כולם, אם היה, אם ביהדות היה כלל, אם ביהדות היה כלל שמספיק שאחד ההורים יהיה יהודי, אתה יהודי, אז זו הייתה ראייה. כיוון שזה הולך רק לפי האמא, זה כבר לא ראייה יותר. אם היה מספיק שיש לך אחד מההורים והיה את הגן היהודי, אז היו יהודים, שאתה יהודי, הנה, מצאו את הגן הזה, זה לא, זה ברק מהיהודים. אבל פה אני מסביר לך שהיום יכול להיות גוי בכלל ויש לו גנים של כהנים. מה זה אומר? אתם יודעים, אני אגיד לכם, אמר לי איזה אדם מלומד באמריקה, אמר לי, מתוך כל הכהנים בארצות הברית, רק 15% מהם יהודים. יש טרגדיה יותר מזה. עכשיו אתה מעמיד 100 כהנים עולים לך על הדוכן באמריקה. היי, ג'ו כהן, פליז, ברכת כהנים. היי, מרק כהן, ג'ף, כולם עולים. 100 עומדים ביום כיפור בבית כנסת. יברכך, כל הרפורמים. רק 15% מהם יהודים וגם הם גויים. כי הם כולם חללי שבת ואוכלי שפנים. זה האמת, אחד מהם לא יהודי לפי הדין. עומדים שם 100 כהנים כביכול, והברכה שלהם, אולי זה טוב לנברשת פה. איזה ברכה יש לקבל מאנשים כאלה טמאים. כולם נשואים לגויים, כולם מתחתנים עם גויות, כולם אוכלים חזיר ביום כיפור. זה המציאות של אמריקה ושל אירופה. עוד פה, זה עדיין לא כזה חמור. עוד דור, לצערנו הרב, גם פה יהיה ככה. כי גם פה כבר הביאו בלי סוף גויים וכולם מתערבבים. קטסטרופה. קטסטרופה מה שקורה פה. תדעו לכם, רבותיי, מי שמכאן חושב שהוא יישאר חילוני ויתחתן עם חילונית והילדים שלו יהיו יהודים, אני מכחיש אתכם. רוב הסיכויים שהילדים או הנכדים שלכם יהיו גויים. פה במדינה. בקצב הזה שמייבאים לכאן גויים ונותנים להם תעודות זהות ישראליות ונכנסים לבתי ספר של ישראלים ודור אחרי נולד להם ילדים כאן שהם ישראלים לכל דבר וכמובן שאף חילוני לא בודק מי הייתה הסבתא של הבחורה הזאת ואז היא מתחתנת עם הבן שלו ומביאה 3 ילדים והם כולם גויים והם מתחתנים עם ישראלים וגם הנכדים שלהם כולם גויים תן לזה 3-4-5 דורות רוב הישראלים פה בארץ, כמעט כל החילונים יהיו גויים. כמעט ולא יהיה פה חילוני יהודי פה. וגם אם יהיה חילוני יהודי, הוא מחלל שבת, אין לו חלק לעולם הבא, הוא נחשב כגוי. היחידים שיוכלו לומר בוודאות אנחנו יהודים, זה אך ורק החרדים. וגם זה לא ב-100%. שומעים? אלה האירופאים, גם עליהם יש קצת סימן שאלה. כי אצלם כבר 220 שנה התקלקלו, לא מהיום. זה כבר איזה 8-9 דורות. אז זה, הנה, בא לי השבוע שעבר, לפני שבאנו לישראל, בא לי איזה בחור צדיק, לומד בישיבה בארץ, בישיבה אחת הכי טובות.
כל חייו הוא מצטיין, תלמיד גמרא, מצטיין, מתמיד, בא אליי לדבר איתי, אומר לי, אני רק איתך יכול להתייעץ בנושא הזה, כי זה נושא מאוד רגיש, אסור שאף אחד ידע מזה וכו'. אומר לי, אמר לו, מה קרה? פחדתי שאולי הוא גילה איזו מחלה או משהו. אומר לי, אני הלכתי ובדקתי את השושלת מצד האמא שלי. רציתי לבדוק מאיפה באה המשפחה, אנחנו אשכנזים. התחלתי לבדוק, הגעתי לסבתא, הגעתי לאמא של הסבתא, מה מתברר? שבכלל היא הייתה קובנית, מקובה. כבר רוב הסיכויים שהיא לא יהודיה, כמה קובנים היו יהודים? בודדים. רוב הסיכויים כבר, טוב, אבל אולי גיורת, אבל לא היה בית דין שם. איזה גיורת היא תהיה? במקרה הכי טוב, קונסרבטיבי. במקרה הרע, רפורמית. במקרה העוד יותר רע, היא גם לא התגיירה בכלל, גויה. ואז, פתאום, איכשהו, הסבתא שלו נהייתה איכשהו יהודיה, והאימא שלו נחשבת יהודיה, ובעצם עכשיו הוא אומר, אני עכשיו לא בטוח אם אני בכלל יהודי. לומד כל היום תורה. שומעים? בסוף הוא התחיל לחקור, הגיע לדוד שלו. זאת לא דוד, אח של סבתא. שהכיר את אימא של הסבתא, שהיא הייתה דודה שלו. שומעים? הוא אומר, תגיד, מה זה קובה? ואז תוך כדי שהוא מדבר איתו, ניתק עליו את הטלפון. עוד פעם יקשר, עוד פעם חלקלל אותו וניתק אותו. הוא לא מבטר לו, עוד פעם יקשר, עוד פעם, עוד פעם. בסוף הוא אמר, אתה בחור חכם. כבר, you'll figure it out, אומר לו. אתה כבר הבנת, מה אתה מטריד אותי? אומר לי, תעזור לי להתגייר. עכשיו, הבן אדם הזה הוא סופר חרדי, כל המשפחה חרדית, יש לו 10 אחים ואחיות, כולם נשואים ונשואות, וכולם יש להם לכל אחד 4, 5, 6 בנים, הנה לך 50-60 גויים חרדים. הבנתם למה הסוף שלנו קרב לצערי עליו? איבדנו מעקב, לא יודעים כבר יותר. לכן, עצה טובה היא, כל אדם שחוזר בתשובה, באחד הפעמים תלך לבית דין, תגיד לשלושה דיינים, אני לא יודע מי סבתא שלי ומי סבתא שלה, לא יודע כלום. במיוחד בארצות האירופאיות, שם זה יותר חמור. עודו, חמור מאוד. אתיופיה, חמור מאוד. רוסיה, הכי חמור. ועוד כמה מדינות, ששם היה נישואי תערובת ברמה גבוהה מאוד, וגם לא היה מעקבים. לא היה מחשבים, לא היה תעודות. אתם יודעים כמה רוסים באים אליי באמריקה? אומר, סבתא שלי הייתה יהודייה, אבל אין שום דרך להוכיח את זה. אין שום נייר. ואיך אני אוכיח? אין דרך להוכיח. לכן כל אחד מה צריך לעשות? אם אתה רוצה, במיוחד הבנות, הבנות אצלם זה יותר קריטי, כי אם הן לא יהודיות, אז גם הילדים לא יהודים. אצל הגבר לפחות הילדים שלו יהיו יהודים, כן? מה צריך לעשות? פעם אחת תטבול בפני בית דין, ברית מילה כבר עשו לך. תבוא לדיינים, תגיד להם, ביום שאתם עושים גיורים, אני יכול לבוא לשתי דקות לטבול בפניכם? פעם אחת, טק טק, נגמר הסיפור. דקה. נכנס, טבילה לשם גיור, זהו, נגמר הסיפור. מי שלמשל תימני, לא צריך לדאוג. מה קורה פה בארץ? רק מזכירים את המילה תימני, כולם נדלקים. מה הולך פה? מי שתימני לא צריך לדאוג, כי התימנים היו העדה הכי קדושה שלא התבוללו עם אף אחד. ומעולם לא היה בתימן מחלל שבת. הסיכוי שהתימנים התחתנו עם גויות הוא אפס. היום בארץ זה סיפור אחר. בשוודיה יש כבר תימנים בלונדינים. אני אספר לך מה זה. אני הייתי בלוס אנג'לס, תשמע טוב, תשמעו סיפור. אני הייתי בלוס אנג'לס. בטריה? לא, זה עובד די טוב, סיפור, אל תראה. לא עובד. כך. אני הייתי בלוס אנג'לס. ברוך אתה אדוני אלוהים, אומר, שהכל נהיה בברוך. אמן.
לפני כמה חודשים הייתי בלוס אנג'לס בבית, זה נקרא וודלנד הילס, והסלון של הבית היה בערך בגודל של כל המקום הזה. תארו לכם איזה בית גדול, כן. גם כן היה שם איזה מקרוב נגיד ל-200 איש, והיה שם איזה בחור אחד גבוה רזה בלונדיני עם עיניים ירוקות. לא אשכנזי, סופר אשכנזי במראה שלו. תוך כדי שאני מדבר, הוא מתחיל לשאול אותי, ומה אם הילד, אבא שלו ישראלי, והוא התחתן עם אישה לא יהודיה, אבל הילד לא סובל את התרבות של הגויים. הוא מתחבר רק ליהדות. הוא לא יכול להתחתן עם גויה, הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, הוא אוהב את החגים, הוא אוהב את הדת. האם עדיין הוא גוי? אמרתי לו, כן, גוי נחמד, אבל גוי. עכשיו, אני לא יודע מי הוא. אני לא מכיר את התוכניות טלוויזיה פה בארץ, אבל שמתי לב שכל הקהל ככה מסתכל עליו, וכנראה מישהו חשוב. אבל אני עדיין לא הייתי בטוח, אז הוא ממשיך לשאול. בסוף הוא אומר, תשמעו טוב, אומר, רגע, אבל תשמע, אבא שלי הוא תימני, ואמא שלי אמריקאית, אבל לא יהודיה. ואבא שלי התחתן איתה, ואני גדלתי כישראלי, אני לא יכול להיות גוי. כי אני אמרתי לו, שמור שבע מצוות בני נוח, אפילו שאבא שלך ישראלי. הוא אומר, לא, אבל אני לא יכול. ואני גם אפילו את אבא שלי מחזק בדת. הוא גוי בכלל הילד הנחמד הזה. בסוף נגמרה הדרשה, אז הוא אמר, אני עכשיו נוסע לארץ ואני הולך לישיבה של תימנים ושם יגיירו אותי ואני רוצה להישאר וללמוד את מסורת תימן. אמרתי לו, אשריך חזק וברוך, אבל תיזהר לא להתגייר אלא אם כן אתה תשמור מצוות. אם יהיה לך ספק עם המצוות, עדיף תישאר גוי, תשמור שבע מצוות ותהיה גוי צדיק. אם אתה מתגייר, תהיה 100% שומר שבת, כשרות, צניעות, כל מה צריך. לא, כן, אני שומע דרשות שלך, התחזק, טוב. בסוף, אחרי הדרשה, הוא בא אליי, הצטלמתי איתו כמה תמונות. מי זה היה הבחור הזה? בדיוק, הבן של ג'ימי תבורי. זה הכוכב פה בתוכניות, הוא בעצמו זמר מפורסם, הבנתי. ילד צדיק. אני חושב למיטב ידיעתי שמאז עד עכשיו הוא כבר גמר את הגיור. זה המציאות של עם ישראל. תשאל אותו מי היה הסבא שלו בתימן. מסתם היה איזה מורי או איזה תימני צדיק. ועכשיו מרים לו בשמיים, מורי יפת, בוא תראה את הנכד שלך. מרים לו בלונדיני עם עיניים ירוקות. אומרים לו, זה הנכד שלך. זו הקלה שלו, אימא שלו, המורי המסכן הזה עכשיו, בתימן מסרו נפש, לא לזוז מילימטר מההלכה. ומה עם המורי הזה שיצא לו נכד או נכדה שהלך לאירוויזיון או הלכה לאירוויזיון? זה בכלל מסכן, קורא ורידים. מה עשו לעדה שלהם? מה עשו? כל העדות. העדה שבחיים לא חיללו שם שבת, באו לפה, תראו מה עשו להם. לכן אתה צודק. כל מה שאמרתי, התימנים של תימן שאין להם מה להתגייר, זה אלה שהיו בתימן. אלה שכבר נולדו פה, זה עולם אחר לגמרי. טוב, נתקדם הלאה. קודם כל, אתם צריכים, אני רק מזכיר לכם שהמקום הזה, זה לא רק הרצאה פה ושם. באים מדי פעם דרשנים, אבל כל ערב יש כאן שיעורי ערב. גם לנשים יש מדרשייה וגם לגברים. מדרשייה לנשים מהיום. יום ראשון ורביעי, מ8:30 עד 9:30 לבנות, וזה אין משהו שמחזק יותר מלימוד, זה אני מבטיח לכם. מדרשייה לבנים, מ8:45 עד 9:30, שעה ו-45 דקות, הנה לך קביעת עיתים לתורה. השאלה הראשונה ביום הדין, איך שאדם מגיע לשמיים, האם קבעת עיתים לתורה? מה זה קבעת עיתים לתורה? לא פעם למדת חצי שעה פה, רבע שעה שם, שעה שם. לא, זה לא נקרא קביעת עיתים. קביעה מלשון קבוע. כל יום משעה כך וכך עד שעה כך וכך. לא יעבור יום בלי ללמוד. ולא רק זה, כמו שאדם אף פעם לא שוכח לאכול, יש לו ארוחת בוקר, צהריים וערב וכו',
אז ודאי שהתורה זה אוכל הנשמה, זה קודם לאוכל שהוא אוכל פה, כן? בעולם הזה. אז באמת, האדם חייב לקבוע עיתים לתורה. עכשיו, אחד פעם שאל את הרב, כבוד הרב, איך זה ששואלים את השאלה הזאת את כל היהודים? זו שאלה רק לאנשים שמבינים מה זה התורה. אבל יש לך היום חילונים, הם בזים לתורה. אפילו תשלם להם, הם לא רוצים ללמוד תורה. הם לא מאמינים בזה. עזוב אותי, אני לא רוצה לחזור לי מאיראן. עזוב, לא מעוניין. תן לו עכשיו דיק, שם אותו בבח, לידך. או אחרי שהלכת. הוא לא מעוניין. אז עכשיו מה, כשמחו ישאל אותו, למה לא קבעת עדים לתורה, איציק? מה יענה לו? מה לי ולתורה? סליחה שאתה שואל אותי, אבל מה לי ולתורה? מה אני? הייתי דתי? אז אחד שאל את הרב, כבוד הרב, תגיד, בן גוריון, בן גוריון, ראש ממשלת ישראל הראשון, גם כן ישאלו אותו האם קבעת עדים לתורה? אז הרב אמר לו, ודאי. הוא אומר לו, אז עדיף שישאלו אותו, למה ירית על אלטלנה, הרגת יהודים, נתת פקודה, ירו עליהם, הרגו 16 יהודים, נרצחו. כיוון שרציתם למצוא חן בעיני הבריטים. זה שישאלו אותו. אבל מה שואלים אותו, למה לא למדת תורה? מה לא עובד לתורה? הוא קומוניסט בכלל. אמר לו הרב, זה חצי מהפרק. אמר לו, אתה רואה שזה לא אליהו הנביא? סתם, דמיונות. אנחנו תפקידנו לא להיות מדומיינים. קודם כל יהדות זה לא לב, זה ראש, זה מוח. צריכים להעריך את הלב, נכון, לרחם, להשתתף בצער אנשים, כל הדברים האלה זה מצוות של הלב. אמונה, גם זה לב. אהבת השם, זה לב. יש מצוות של לב, ודאי. אבל אם המוח שלך לא מתגבר על הלב, לעולם לא תהיה צדיק. לעולם, אתה לא יכול להיות צדיק אם הלב מנהל לך את החיים. למשל, יש הרבה ישראלים נסו לחוץ לארץ, התחברו עם חברה גויה. והגויה, אין מה להגיד, בחורה בעלת מידות לתפארת, מטפלת בו, עוזרת לו, נותנת לו כספים, עושה בשבילו שליחויות. בקיצור, לא מתחצפת, אין לה דרישות. הוא אומר, איפה אני אמצא עכשיו כזו בחורה? ככה הוא חושב. אבל מה? הוא שומע דרשות, הוא מתחיל לשמור שבת, הוא מתחיל להתחזק, ואז הוא מגיע אליי, זה קורה כל הזמן. כבוד הרב, זה לא עוול, איך עכשיו אני אשבור לה את הלב, זה לא פייר, אני כפוי טובה, אתה יודע כמה היא עזרה לי, אני שברתי את האף, 3 שבועות הייתי בבית חולים, היא לא זזה מהמיטה שלי, רצה, עשתה לי סידורים, בישלה בשבילי, כל דבר שאני אומר היא מכבדת, אף פעם היא לא מתחצפת, איך אני עכשיו אגיד לה, אני לא יכול להיות איתך, בגלל שחזרתי בתשובה. הנה לך דוגמה איך הלב גורם ליהודי לעבד את הנצח נצחים שלו. ברגע, הוא מרחם עליה, ומה עם השם? למה על השם אתה לא מרחם? יש מצווה בתורה מאוד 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 לא מובנת. מוזרה, ממש מוזרה. אתה שומע, אתה קורא את זה, אתה לא מאמין איך זה ייתכן כזה דבר. אבל זה פסוק בתורה. התורה אומרת, אם אתה הולך בדרך, ביער, וראית עכשיו קן של ציפור, כי יקרא לך קן ציפור, כאן ציפור, כתוב שם. אז עכשיו, יש לך ציווי, שלח ושלח את האם, תעיף את האמא משם, את היונה, ותיקח את הגוזלים או את הביצים לעצמך, ותשים את זה באיזשהו מקום, הגוזלים המסכנים האלה הרי ימותו, והאמא תחזור, ישבר לה הלב, פתאום הגוזלים נעלמו. והקדוש ברוך הוא כותב בתורה שבזכות המצווה הזאת למען יאריכון ימיך. והגמרא אומרת, הגמרא בעצמה אומרת, אסור לחשב שכר מצוות כי לא יודעים מה הם שכר המצוות. למשל, יש 2 מצוות בתורה עם אותו שכר שמתן שכרם בצידם. מה הם? כיבוד אב ואם ושילוח הקן. על שניהם נאמר, למען יאריכון ימיך. אז הגמרא אומרת, כיבוד אב ואם 70 שנה להזיע.
עצבים, עוגמת נפש, תסיע את ההורים, תקנה להם, תבשל להם, תן להם כסף, אל תענה להם, אל תחצף, תבוא לבדוק אותם יום יום. אין לזה סוף לקיבוליו בהם. שילוח הכן, שתי דקות. גירשת את היונה, לקחת את הגוזלים, שמת אותם באיזה מקום, אותו שכר. למען יאריכון ימיך. שתי דקות, 70 שנה. אתה יכול להבין? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. הקדוש ברוך הוא הרי הוא מאוד רחמן. כתוב צער בעלי חיים, אסור לצער בעלי חיים. אם אדם מענה בעל חיים, זה יותר גרוע מלאכול חזיר. אתם מכירים את הילדים האלה שתופסים את החתולים בזנב ככה ומעיפים אותם על הקיר? אם תבוא לילד הזה, תגיד לו בוא עכשיו תאכל חזיר. מה, השתגעת? אני יהודי, מה פתאום חזיר? אבל מה שעשה לחתול או לעכבר, זה הרבה יותר גרוע. זה יש בזה גם חילול השם וכו', וזה מענה את הבעלי חיים, צער בעלי חיים. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא חס על, על החיות. איך הוא עשה כזו מצווה לגרש את האימא ולקחת לה את הגוזלים, ובזכות זה נחיה חיים טובים וארוכים? איך? מה הסוד במצווה הזאת, לפני שנסיים, ואני אתן זמן פה לשאלות. מה הסוד? האימא בצער. למה השם מכניס את האימא לצער? מה אתם אומרים? זה כבר משפט. זה משפט, יא לא מיסים. מה הפשט של המצווה הזאת? כשאדם עושה את המצווה הזאת, הלב שלו נשבר. אנחנו עשינו את זה פעם אחת, יש לנו פרוג'קטור, קודם צריך להפקיר את המקום, כי אתה לא עושה את זה בבית שלך. יש לנו איזה פרוג'קטור מאחורה, שמעיל על כל החצר האחורית, ובין הפרוג'קטור לגג של הבניין, של הבית, יש כזה חריץ, ככה נגיד, אולי 10-15 סנטימטר, ושם הם בונים תמיד כן. החבר שלי טיפס, וגירש משם את האמא, והביצים נפלו לו, כי הביצים הם קטנים, כחולים כאלה. הביצים נפלו ואנחנו מסתכלים על המרפסת ורואים את הדם. הדם יצא מהביצים, קטנות כאלה, זה נראה כמו הסוכריות שקדים האלה, שמחלקים בבית כנסת, כחול, ככה זה נראה, קטנצ'יק. קיצור, אחרי כמה שניות, האמא מגיעה. האמא באה לכן, מסתכלת ככה, אין נעלמו הביצים. אז אתה רואה, האמא, היא גואה באוויר, היא עולה על הגג, עומדת שנייה, מקבלת כוח, עוד פעם יורדת ככה, מסתכלת מסביב, עוד פעם עולה, עוד פעם, ככה איזה 20-30 פעמים. ואני והחבר שלי עומדים למטה, מסתכלים עם לב נשבר ונדחה. איזה הרגשה נוראית. ממש כאילו אתה מרגיש חרטה שעשית את זה אפילו, אבל זה ציווי מהתורה. איך השם עשה כזה דבר? התשובה רבותיי, ביום הדין אדם מגיע לשמיים והקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה זוכר את יום פלוני בשעה פלונית שטיפסת על העץ וגירשת את היונה ולקחת את הגוזלים ושמת אותם למות באיזה פינה? איך אני יכול לשכוח, כבוד הקדוש ברוך הוא, איך? אני יכול להשתניש, חודשים לא ישנתי לאות בגלל אותו יום. והקדוש ברוך הוא אומר לו, למה כל כך נשבר לך הלב? הוא אומר, ריבונו של עולם, אדם לוקח את הילדים מהאימא, לא ישבר לו הלב, תגיד. אז הקדוש ברוך הוא יגיד, נכון, ככה באמת צריך להיות. אבל תגיד לי בבקשה, שהילדים שלי בכל העולם אבודים, כל היהודים הלכו לעזאזל, כולם 71% מהם התחתנו עם גויים, כל האחרים מחללי שבת, בעטו בי, בגנו בי, ירקו עליי, עשו ממני צחוק, רמסו את התורה שלי, נהיו כולם גויים, אבל אתה דתי, וגם עשיר. איך לא כאב לך 70 שנה שהילדים שלי גם כן הלכו באבודים, ואף פעם בחיים שלך לא רצית לעזור, להחזיר אותם אליי, לרוץ לחלק דיסקים, לממן דיסקים, להביא תלמידים לשיעורי תורה, איך?
קנית שטויות, קנית יחטות, קנית מכוניות, נסעת כל חודשיים מחוץ לארץ, הכל טוב ויפה. באו אליך רבנים, תעזור, עם ישראל עבוד, אולי נציל עוד 1,000 החודש. והיה לו את הכסף, בטח שהיה לו את היכולת. מה, לממשלה עם יכולת? אם הממשלה פה תרצה להחזיר יהודים בתשובה, תוך חודש, חודש, אני מתחייב לכם על מיליון שומרי שבת חדשים, שיפנו אליי, יש לי תוכנית. תוך חודש! יש להם את היכולת, את הקשרים, בכל הקונסוליות, בכל העולם, יש להם את הכסף, הכל. רק מה, הם מזיקים, הם בכוונה רוצים שירדו מן הדרך. לא רוצים שיחזרו בתשובה, חס וחלילה שלא יהיו כאן חרדים. שכאב לך על ציפור בזויה, מה איתי? מה, אני יותר גרוע מהציפור? ויש בן אדם רצה לעשות עבירה עם איזה פרוצה אחת, החליט ללכת איתה לבית מלון, הוא מגיע למלון, הוא רואה שמה גוי, גויה, מנקה, שואב אבק במלון. מוחמד עושה לו כפחלק, ומוחמד ראה אותו, איציק, בא עם הגויה, לא נעים לו ממוחמד, אמר לו, מוחמד, כפחלק, ראית במקרה פה איזה מפתח? היה לא נעים, בא לחפש את המפתח. אז היא אומרת לו, what happened? אומר, יש כאן טרוריסט, זה מסוכן. אוקיי, אוקיי, טוב, הלך, חזר אחרי שבוע. אחרי שבוע הוא חוזר, מה הוא רואה? ילד קטן, בן 3. יושב ככה, מסתכל עליו, ילד הולך לאמא. לא, הילד לא רוצה לזוז מהמיטה. קום לך מפה, מה אתה עושה פה? הילד לא רוצה ללכת. אומרת לו, טוב, זה לא טרוריסט, הוא לא מבין. אומר לה, לא, מה, אני עכשיו זוג עיניים, מסתכל עליי, אני אעשה ככה עבירה, לא יכול. לא יכול ליד הילד. ילד מנסה לו בכוח להוציא אותו מהחדר, הוא מתחיל לזכות, לצרוח. הוא מבטר, אומר לה, יאללה, לך, שלום, לא מתאים. אחרי שבוע הוא חוזר, ניסיון שלישי, ניסיון שלישי, מה הוא רואה שם? כלב. כלב, ככה קטנצ'י כזה, מכוער, יושב על המיטה, נועץ בו זוג עיניים, הוא מנסה להזיז את הכלב, הכלב ככה, פני הדור כפני הכלב, עצבני. רק מסתכל על הכלב, הכלב עצבני ככה וזהו. דרוך. אומר לה, מה? אומר, טוב, תכף תגיד שגם מכלב אכפת לך. הוא אומר, מה זאת אומרת? מה, זה כלב? זה זוג עיניים. מסתכל עליי, לא נעים. אומרת לו, are you serious? מה? אתה רציני? אומר, כן. טוב, הלך. זהו, החליט, נגמר. 3 ניסיונות, לא הולך יותר. טוב. אחרי 50-60 שנה הוא מגיע לבית דין של מעלה. מגיעים לאותו יום. נגיד שם 30-40, מגיעים לאותו יום, מדליקים את הוידאו של אותו יום. הוא מסתכל עכשיו איך הוא מגיע למכונית, למלון וזה, ורואה את הכל, מוחמד, אומר לו אהלן, כפחלק, הכל הוא רואה. אחרי 3 ניסיונות, אז עכשיו הקדוש ברוך הוא צריך לנתח איתו מה הוא עשה, כן? אומר לו, תגיד, אני יש לי שאלה אליך, אני יותר גרוע בעיניך מכלב? מכלב התביישת ועליי אתה מצפצף? כלב הסתכל עליך, לא יכולת לעשות עבירה לידו, התביישת מהכלב. ומה עם זה שכתוב בתורה, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, את הכל יביא השם במשפט, יום הדין עוד חודש וקצת, ראש השנה, רבותיי, יום הדין. מה? שום פחד. Business as usual. לא מזיז אף אחד. אני יותר גרוע מכלב? מכלב התביישת ועליי אתה מצפצף. אני נותן לך חמצן, משתמש בו נגדי. נותן לך אוכל, משתמש בו נגדי. מכונית, נגדי. גדים נגדי, הכל נגדי, כל מה שנתתי לך לקחת בלי להגיד תודה והשתמשת בזה נגדי. כמה חילונים פה במדינה פעם בחיים שלהם עצרו ואמרו איזה
לא בסדר אני, כמה קיבלתי מבורא עולם. אני מדבר על אלה שנשקים את המזוזות ושמים תהילים בגרביים. ובאים, כשהם באים לבית הכנסת, מה הדבר הראשון שעושים? חילוני שנכנס לבית הכנסת, בדרך כלל זה תמיד ככה, הוא מגיע, דבר ראשון הוא נחשב מה לפרוח, ככה. הוא כבר כותב פתקים, שם בכותל. טוב! פעם היה זה אחד, הוא היום חי בארץ. הרוחב שלו, של הכתפיים שלו, היא יותר מהשולחן הזה. אדם, הר אדם. בריון, הר אדם. אומרים עליו שהוא אכל 8 מגשי פיצה לבד, ועוד 13 סברינות לקינוח. בשביל כסף. התערבות. אז אני לא צריך לספר. ויום אחד נולדו לו ילדים, הכל אצלו הולך בסריות. לא אוכל מגש אחד, 8 מגשים. שלישייה במכה. 3 סנדקים יושבים, ברית לילה. אז אני זכיתי להחזיר את הר אדם הזה בתשובה. ויום אחד הוא בא אליי לשבת, ובשבת בבית הכנסת, אז כמובן כשהוא נכנס, הוא גם כן נדבק בפרוכת, וזה. לא. אז אני בא אליו, עכשיו כשאנחנו גרים זה אזור מאוד מאוד שקט, אין כלום, אין מכוניות, שבת, דממה, עצים, פסטורלי, אם יש גן עדן בעולם הזה זה שם. אז אני אומר לו, אתה שומע את הצעקות? תסתכל עליי, איזה צעקות. אני אומר לו, מה, אתה לא שומע? תקשיב טוב. לא שומע כלום. אמרתי לו, התורה זועקת. Don't kiss me, listen to me. אל תנשק אותי, שמע בקולי עדיף. עזוב אותנו, מה, וואו, ראית שמדהים עכשיו שיש בר מצווה? איזה כולל, התורה הזו, שורה שיר, עוד 2 דקות נכנסים למכונית, נוסעים לים, בשבת. איזה בושות. זה הבעיה, רבותיי, בורות. אנשים בורים, לא יודעים מה זה יהדות, לא יודעים מה זה יום הדין, לא יודעים את המחיר שהם ישלמו על כל חילול שבת. אני רוצה לסיים בהודעה. קודם כל יש לכם כרטיסים פה, כמו שראיתם, כל אחד יכול להמליץ לחברים לבוא לכאן ללמוד תורה, שזה טוב מאוד. ככל שתביא יותר אנשים, יותר ברכה במקום, יותר תורה, יותר נשמות ניצלות. אבל יש עוד דבר, אנחנו פתחנו כאן ברמת בית שמש מרכז לתמיכה בבעלי תשובה, מרכז עולמי, יש במקום, משפצים אותו, יש מחשבים, הכל מוכן, יש אנשים שיקבלו משכורת ויעבדו שם כדי לענות על כל קושייה, כל מענה, כל בעיה שיש לבעלי תשובה, אנשים שמתחזקים, מתקרבים אל הדת, צריכים ייעוץ בשידוכים, צריכים ייעוץ בחגים, צריכים מקום להתארח, צריכים תפילים ומזוזות, ברית מילה, מועל כשר, בעיות עם ההורים, ההורים של האישה נגד הדת, כל מיני דברים וכולי. אז אנחנו פתחנו מרכז כזה, שכל אחד כזה, א', יוכל ללמוד עם מישהו, אפילו דרך הטלפון או בסקייפ, תוכל ללמוד, בצהריים, הפסקת צהריים, בערב, בבוקר, זה כבר טוב. דבר שני, כל קושייה שיש לך, כל קושייה שיש לך, יש לך למי לפנות. מספר הטלפון, רבותיי, כמו שאתם רואים פה, 058-513-2627. כל אחד בבקשה לקחת לרגע את הטלפון שלו, רק תשלחו לשם אס-אמס. אס-אמס או הודעת וואטסאפ, הם כבר קולטים, עם השם שלכם, הם קולטים אותך במערכת, אתה ברשימה. אתה כבר ממבר, כל פעם שיש לך נקודה, אתה מתקשר לשם, אתה צריך משהו, יש תמיד מי שיחזור אליך ויטפל לך בבעיה. מה אתה רוצה? בחינם. צריכים את זה. רק להחזיר אנשים בתשובה ולהוכיח להם שהתורה היא מן השמיים זה לא מספיק. צריך להמשיך לפחות לכמה חודשים לדחוף אותם קדימה. גם נשים? גם נשים. יש בחורות שידברו עם נשים. נשים ידברו עם נשים וגברים ידברו עם גברים.
לא יהיה תפוס. גם אם יהיה תפוס, אתה משאיר הודעה, חוזרים אליך. כמו אצל הרופא. הרופא פעם ענה לך לטלפון. אבל הרופא הוא עדיין הרופא. דבר נוסף, כמו שאתם רואים כאן, הבאנו עכשיו, ברוך השם, אלפים רבים של USB דיסק און קי. פלאש דרייב זה נקרא באנגלית. יש כאן בסביבות האלף דקות של, שעות, סליחה, של דרשות בעברית שנתתי במשך ה-22 שנה האחרונות בכל רחבי העולם, בכל הנושאים. ויש כאן את כל הסרטים שעשינו, שעשו פה מהפכה ענקית בארץ, ברוך השם, שזכינו, היה לנו לא רק סייעתא דשמיא, סופר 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 סייעתא דשמיא, איך שהדברים הסתדרו, אין בכלל ספק שזה ניסים גלויים משמיים לאורך כל השלוש שנים האחרונות. השליחים המתאימים, הצוות המתאים, מוסרים נפש, כולם עבדו בחינם, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר. כולם עבדו יום ולילה, כולם עבדו ללא תנאים, כולם עבדו וקיבלו על הראש ואחד לא התלונן. אחד מהצוות שלנו מתחתנת מחר בקריית שמונה, דניאלה, מזל טוב לה, גם כן עזרה לנו וגם בסרטים. ויש לנו עוד הרבה חבר'ה אחרים שהם גם כן בפייסבוקים, עונים תשובות ועוזרים לאנשים ומסדרים, והבחורות שקיבלו על עצמם צניעות, אפילו הלכו, קנו להם בגדים מהכסף שלהם. עד כדי כאן. וכאן יש באלף, בסביבות אלף שעות של דרשות בכל התחומים, כל המסילת ישרים, כל הפרקי אבות, כל התרי"ג מצוות, כל הסדרות שעשיתי לאורך השנים, כל הסרטים, כל ה-DVD, כל לצפייה ולשמיעה, הכל כאן. מי שירצה לקנות את זה, 70 וכמה שקלים, 32 גיגה-בייט. אתה מסודר לעשר שנים, יש לך חומר פה ליום יום, זה מתחבר במכונית, זה מתחבר לטלפונים, אתה פותח כאן, מתחבר לטלפון, שימו לב איזה חיבור יש לזה, זה מתחבר לטלוויזיה, מתחבר לפלזמה, מתחבר למחשב, בקיצור, מתחבר להשם בכל מצב. אתה מכניס את זה במכונית, זה מסודר לפי תקיעות, נפלא, נפלא. ויש גם יהודים טובים שתורמים, מה שתורמים לחלק בחינם, כדי לחזק עוד ועוד חילונים. זה מתחיל מההרצאות של ההוכחות, ועובר להרצאות היותר מתקדמות, אחר כך יש גם את כל פרשות השבוע, בקיצור, אנציקלופדיה של תורה יש פה. בכל דבר שאי פעם חשבת כבר יש לך פה. מסתם יש כאן, יחלקו לכם. כמובן אנחנו ממשיכים כרגיל עם הדיסקים, אנחנו עדיין נותנים כמות אדירה של דיסקים, הבאנו לכאן מיליון דיסקים, חילקנו בכל הארץ. אתמול שלשום הלכנו בירושלים, בתוך שעתיים איזה 60-70 איש עצרו אותי ברחוב מכל רחבי העולם. זה מגיע לאנשים עם קנדה, בלגיה, לונדון, דרום אפריקה, כל מדינה בארץ, כל עיר בארץ, כל רחוב בארץ הדיסקים הגיעו. בתחנות דלת, אנשים שלא חלמת, צועקים, שאלו לכבוד הרב, אנחנו מכורים לדיסקים. אלה שתרמו, קנו את עולמם. בגרושים, זה היה מבצע מאוד מאוד זול ביחס למחירים הרגילים. והיה כאן ממש מאוד מתנדבים שחילקו את הדיסקים בכל פינה. ועד היום עדיין יש אנשים שיש להם עוד קופסאות. ועדיין, אמר לי פה אחד, אני חילקתי לבד בבני ברק מעל 20,000, הוא אמר. ואנשים התמכרו להם, וכל היום יושבים ושומעים וכולי, נפלא. המטרה היא להפיץ כמה שיותר תורה. אנא, שוב נסכם. יש עוד שאלות על מה שדיברנו, מה שלא דיברנו, אולי ניקח כמה שאלות לפני שמסיימים. כן, שם. אז זה עוד שעה בהדרשה עכשיו. התורה מן השמיים, תיקח מכאן את הסרט שלי, תורה ומדע, ותצפה בו. תורה ומדע, כן. טיפים לבעלי תשובה עם ההורים, שאלה טובה מאוד. בדרך כלל רוב ההורים נרתעים ונבהלים מאוד שהבן שלהם מתחיל להתחזק או הבת. במקום לשמוח ולרקוד, נכנסים ללחץ. כיוון שזה כך, הבעלי תשובה קודם כל צריכים להיות פיקחים. לא כל דבר לרוץ לספר להורים. איפה היית? במקווה. איפה היית? בשיעור. איפה היית? בדרשה. איפה היית? בחברותה. לא כל דבר צריך לרוץ לספר. כמה שפחות, הרי זה משובח.
דבר שני, לא להתחיל לקפות על ההורים. אתה רשע, אתה מחלל שבת, אתה לא מתבייש, אתה עובד בשבת, אין ברכה בכסף. עזוב אותם בשקט, הם לא כלי כיבוי. במקום להגיד לו, אבא, למה אתה לא שומר? האמא, למה את מתלבשת ככה? זה באמת לרוב הזמן לא יעזור. תגיד לו, אבא, תראה איזה דיסק. שמעתי, זה מדהים, אתה חייב לראות את זה. זהו. מה זה? משהו נפלא, תחליט החיים. תן לו לראות. הוא גם בן אדם, הוא גם יהודי. ברגע שהוא יראה רוב הסיכויים שכבר משתף איתך פעולה, וגם הוא בעצמו יחזור. זה קרה, משפחות שלמות חזרו מהדיסקים האלה. אבל לא ללחוץ עליהם ולא לריב איתם. למה? אחר כך החיים שלהם נהפכים לבלתי נסבלים. הם מרגישים שיש להם שוטר פה בבית, הם דואגים בקניות, כשר, לא כשר, בדת, הוא כן יוכל, לא יוכל, נגעתי בטעות בכלי חלבי. עזוב אותם בשקט. לא טוב להיות יותר מדי פנאט עם ההורים שלא שומעים דרשות והם לא כלי קיבול. כמה שתלחץ עליהם יותר, הנזק יהיה יותר גדול. עזוב אותם למישהו אחר. נכון שכואב לך על ההורים שלך, אתה רוצה לראות אותם חוזרים בתשובה, ברור. אבל המציאות היא שאתה רק תרחיק אותם. תשאיר את זה למומחים. מי זה המומחים? ארגון הידברות, ארגון ערכים. יש הרבה מרצים טובים פה בארץ. הנה, אני גם על הדרך מודיע לכם שיש סמינר ערכים בשבוע הבא. לא, סמינר ערכים ביום שלישי, בשעה 8:30, רבנית ציאני, הפרשת חלת, יהיה פה בבית הכנסת. ויש סמינר ערכים, אני לא כתוב כאן מתי, אז כבר הודיעו לכם מסתם מתי. רבותיי, זה לא מספיק לבוא לבד, אתה צריך למשוך איתך עוד כמה. אח, בן דוד. עוד שאלות לפני שמסיימים? כן, נתן על המשקפיים. כן. זה שיש בורא לעולם, אמרתי, רואים מוח, כבר יודעים שהוא לא נברא לבד. עם התורה, אז נתתי, אנשים פה כבר, ברוך השם, בקיאים בחומר. הם נתנו את כל ההוכחות, ואני אמרתי שמשה לא יכול היה למכור כזה לוקש לעם שלם, בלתי אפשרי. מזה שמשה בא ואמר להם הכל, הם כולם הודו שזה באמת קרה להם. עוד שאלות לפני שמסיימים, כן, אתה? תגיד להם ככה, בתוך פחות משעה אני מוכיח לך שהתורה נכתבה על ידי בורא עולם. אחרי שתראה שאת התורה אדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב, תקרא את התורה ותראה שאלוקים כתב שהיינו במצרים והוא גאל אותנו משם, וכל התורה זה זכר ליציאת מצרים. שבת, חגים, ברית מילה, תפילין, הכל זכר ליציאת מצרים. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים, השם הוא לא שקרן. ואז תגיד להם, אם אתה רוצה הוכחה, צפה בסרט הזה תכלית החיים או תורה ומדע, אחרי שתראה שהתורה היא בוודאי נכתבה על ידי זה שבראת העולם, תקרא שם, ושם הכל מבוסס על העובדה שהיינו במצרים. חוץ מזה, נמצאו ראיות ארכיאולוגיות בים סוף. מצאו את המרכבות של פרעה עם הגלגלים שם, מצאו כל מיני דברים, מצאו פפירוס שמתאר את כל עשרת המכות. הוא נמצא במוזיאון בלונדון, בליינדן, מוזיאון ליינדן בהולנד. הפפירוס הזה הוא תורגם, ויש שם 16 עמודים שמתארים את כל המכות שהמצרים קיבלו, וזה נכתב על ידי גוי מצרי בשם יפובר. יש עוד כמה ראיות, ואומנם לא נמצאו המון ראיות. נמצאו כמה ראיות, אבל לא נמצאו המון ראיות. הסיבה שזה לא נמצא, בגלל שהמדבר הוא ענק והים הוא ענק. היום הבן שלי, לקחנו אותו לים, והוא נכנס למים עם המשקפיים, ואחרי כמה זמן נפלו לו המשקפיים, והיה מסביבנו לפחות 10 אנשים. נפלו במים רדודים, ולא הצלחנו למצוא את זה. 10 אנשים חיפשו, הלכו ימין, שמאל, עם הרגליים, עם הידיים, לא מצאנו. שעה חיפשנו. אתה רוצה שימצאו בלב האוקיינוסים, אתה יודע כמה אוצרות יש באוקיינוסים שעוד לא נמצאו? אם אדם היה יכול לשחות עכשיו בקרקעית של האוקיינוס במהירות לעבור את כולו, הוא היה מוציא יותר כסף מהאוקיינוס ממה שיש בוול סטריט. רק לא מוצאים. יום אחד, גם זה ימצאו, אל תדע. ביוטיוב יש כמה סרטים טובים מאוד, עם צילומים, מה כן מצאו?
ומה שמצאו זה מעל ומעבר כדי לדעת. וחוץ מזה, אנחנו לא הולכים לפי ראיות ארכיאולוגיות. יש לנו תורה, היא לא יכולה הייתה להיכתב על ידי בני אדם. אך ורק על ידי בורא העולם. והוא לא שקרן, נגמר הסיפור. יש לי עוד שאלה. רגע, תן לי צ'אנס למישהו אחר. הנה, אתה אחריו. כן. כן. שאלה טובה, הוא אומר, אני שומע אותך הרבה חוזר על המשפט הזה ונכרתה הנפש ההיא מישראל, פירוש הנשמה נקראת מעם ישראל לנצח. מצד שני, יש אמרה במסכת סנהדרין, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ נצר מתי מעשה ידי להתפאר. אז מצד אחד כתוב שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מצד שני כתוב רק על שבת לבד 12 פעמים כרת בתורה. אז איך זה מסתדר? התשובה היא, אתה יודע למה אתה שואל את השאלה הזאת? בגלל שמה שאתה שמעת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אתה למדת מסידור התפילה, לא מהגמרה. אם היית לומד את זה מהגמרה, היית יודע שאין שאלה בכלל. בסידור של התפילה חתכו את המשנה באמצע. המשנה אומרת, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, טה-טה-טה-טה-טה-טה. ואז יש המשך למשנה, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא ומביאים שם רשימה שלמה, רק למה זה לא מופיע בסידור? כי באים להתפלל לבורש בעולם, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבל יש יהודים רשעים שאתה הולך לחלע אותם. לא יכתבו את זה בסידור. סידור התפקיד שלו לעורר רחמים, לא כתרוג. לכן חתכו את זה. הבנת? אבל באמרה המקורית, יש יהודים שבמקור כל יהודי נולד עם כרטיס לעולם הבא, אבל בכרטיס יש תנאים, מי שלא יעמוד בהם יפסיד את החלק שלו לעולם הבא. לצערנו הרב, כמו שזה נראה היום, אתה מדבר על לפחות 70% מינימום. אתה שם בסוף. שאלה טובה, אין אומה שסבלה יותר כמו היהודים. כל כך הרבה הרגו בנו, שואה, פרעות, בלי סוף. אין דור שהגויים עזבו אותנו ליום. הוא שואל, איך זה ייתכן? מה, יש לנו תורה, אנחנו עם ברית עם בורא עולם, ואנחנו סובלים יותר מכל עם בעולם. התשובה היא, בתוך השאלה שלך אתה כבר ענית על, על השאלה. נתת את התשובה, רק לא הרגשת. אני אתן לך משל, תבין. אבא אחד יש לו בן, והבן הזה מתפרפר עכשיו בפארק בשעה אחת בלילה. האבא רץ לפארק, הוא רואה הילד הזה יושב עם עוד 9 פושטקים ומעשנים סמים. מיד האבא רץ לבן שלו, מכניס לו ספירה מצלצלת, העיף לו כמעט את הראש, תופס אותו בשערות, מושך אותו לאוטו, מכניס לו איזה ביתה על הדרך, כנס לכאן, יפלגמת פרחה, מכניס אותו, סוגר אותו בחדר, הוא צועק, אבא תוציא אותי, תשאר שם שבוע, אני לא מוציא אותך. האבא הזה אוהב את הבן שלו או שונא אותו? אם היה אומר לו, איציק, מה גרת את התלשת? איזה קול אתה, איזה נאום אתה, תל אביבי טיפוסי, הבן שלי, ראית איזה גזעי? וואו, אתה אפילו הקדמת אותי. רגע, רגע. והיה נותן לו שתי נשיקות, ואומר לו, פעם הבאה שאתה קונה חומר, בוא אליי, אני אתן לך עוד איזה 500 שקלים. שתקנה ברמה קצת יותר גבוהה, כן? מה אתה ציפית? הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, נתן לנו חוקים, ואיים עלינו, שאם לא נשמע בקולו, נשלם מחיר כבד. לא שמענו בקולו, שילמנו מחיר כבד. אתה לא אוהב? אני אשאל אותך שאלה, אתה עובד אצל מישהו? אתה לא יודע מה אני מרגיש, מה אני לא מרגיש, אל תדבר על הרגע. תגיד, אני אשאל אותך שאלה, אתה עובד אצל מישהו או שאתה עצמאי? רגע, רגע, שנייה, שנייה. אתה עובד? אתה עובד אצל מישהו? אני עובד בשכל, לא מרגיש. בשכל, בשכל. אתה עובד אצל מישהו או שאתה עצמאי? אוקיי, אז בוא נקרא לבוס שלך מיסטר איקס. מיסטר איקס נותן לך עכשיו כמה דברים שצריכים לעשות בעבודה.
ואתה אומר לו, אני לא אוהב שנותנים לי מטלות. יגיד לך, מיסטר איקס, too bad. שמחת סקנתי, מה אכפת לי מה אתה אוהב? בורא עולם לא מעניין אותו מה אתה אוהב, מה מקובל עליך, מה לא מקובל עליך. הוא נותן לך חמצן, נותן לך אוכל, נותן לך בריאות, שתאריך ימים, ונותן לך תורה, ואתה צריך לשמוע בקולו. חלק מהמצוות אתה אוהב, גם אני, חלק פחות, גם אני. זה מה שיש, זהו זה. אם אנחנו לא יכולים ללכת נגדו, לנצח אותו, בואו נהיה בצד שלו, איך אומרים, הקבוצה מנצחת. עוד שאלות. כן. הורים שחוזרים בתשובה, תלוי באיזה גיל הילדים שלהם. אם הילדים קטנים, מיד צריכים להעביר אותם לישיבות, לגנים, כדי שלא יתמודדו אחר כך עם קשיים שהם לא יוכלו לעמוד בהם. אם הם כבר התבגרו והם חילונים גמורים והם לא מעוניינים, אותו דבר בדיוק, צריך לשכנע אותם להקשיב לדיסקים ולצפות בסרטים טובים. ואם הם לא מוכנים, צריך לשלם להם על זה כסף, כל סכום שבעולם שיסכימו. מתוך שלא נשמע, יבוא נשמע. באה אישה, באה לבן שלה, אומרת לו, תשמע, הנה תראה את ה-DVD הזה. לא מעוניין, עזבי אותי עם הדת, כפייה דתית, לא רוצה, לא רוצה להיות כמוך, שונא את הדת, אל תברי איתי על דת. תגידי לו, אין בעיה, אני משלמת לך 200 שקלים, 7-4 שעות תצפה, אתה לא עושה בחינם. שב, משלמת לך יומית, 3 שעות, שב, תראה סרט, מוזיקה, תמונות, תשב, תראה את הסרט, תקבל 200 שקל. 100, 200, 500, כל אחד לפי יכולתו. אל תתפלי איזה השפעה אדירה יהיה לסרטים האלה, על הנוער. אתמול הייתי בירושלים, בדודה שלי אמרה, אתה לא מבין כמה נערים ונערות שירדו מהדרך, חזרו חזרה להיות חרדים אחרי שראו את הסרט שלך, תכלית החיים. והבת שלה שבסמינר לבנות, היא אמרה, כל הסמינר ראה את זה, כולם מתחזקים מהדרשות, כי זה משפיע אפילו על הנוער, כי אנחנו עשינו את זה בשביל נוער, עם מוזיקה וסרטונים ותמונות, דברים שימשוך להם את העין, לא באיזה אחד עומד מול המצלמה ומדבר 3 שעות, זה ישענם אותם, ודאי, אבל שרואים סרט עם תמונות ודברים, אז זה מושך להם את העין, ומתוך זה הם חוזרים בתשובה, וכמובן לא לקפות עליהם יותר מדי, ולא באיומים, ולא במכות, ולא בסנקציות, זה לא עובד השיטה הזאת, אלא בלשון רכה, בתחנונים ובנתינת מתנות. ותפילה כמובן. הדבר הכי חשוב, תפילה בדמעות עליהם יום יום עד שהשם יפתח שערי שמיים וירחם עליהם ויחזיר אותם למוטב. כן. יש סיכוי לבעל תשובה, יש לו סיכוי להגיע לרוח הקודש? יש כמה בעלי תשובה בעלי רוח הקודש, גם לאורך ההיסטוריה היו כאלה. אתה חושב על כאן ריש לקיש? הוא היה מפיונר, היה לו רוח הקודש. יש כמה היום בדור שלנו, אני לא יודע אם יש להם רוח הקודש, אבל הם כבר ברמה של גדולי הדור, שהם הגיעו למדרגות הכי גבוהות. שומעים? אז אפשר, אפשר להגיע למדרגות גבוהות. כן. אם הבעל או האישה רק מתחזקים. אם אחד מהבעל או האישה רק מתחזקים, כמו שעם הילדים, אותו דבר. תחנונים, קחי מתנות, מה את רוצה? רוצה עכשיו... סמלה חדשה. טוב, אין בעיה, קחי, תקני לך מה שאת רוצה, בואי נעשה הסכם, אני משלם, תצפי בסרט. או תקשיבי לדיסק הזה באוטו. תתפלט, זה עובד. אני אומר לך, אין יותר טוב מהסברה, אין דרך אחרת. אנשים רואים והם מבינים איזה מחיר הם ישלמו. היינו השבת בדימונה, שבתון. נתתי 1.5 שעה דרשה לנשים שם. מפוצץ בנשים היה. מלא נשים באו בחום שם. מרחוק מאוד, היה מפוצץ המקום, פי 2 מכמות הכיסאות היה נשים. כל הזמן הוסיף עוד. באו לקבל שיעור במוסר ובצניעות. איך שסיימתי את הדרשה, איזו אישה אחת הלכה מהר, החליפה בגדים. אתה שומע? ועוד כמה, אחת באה אליי, אומרת לי, הרסת לי את החיים. אמרתי לה, למה? איזה מפחיד אתה. אמרתי לה, התורה מפחידה, מה אני אעשה? אני מייצג את התורה, מביא אותה לאנשים, ויש שם קטעים מאוד מאוד מפחידים. זה ודאי מפחיד למות על חילול שבת. זה מפחיד לאבד את העולם הבא. מי שלא פוחד,
אין טיפש יותר ממנו. אם אדם יגיד לו, אולי יש רעל בכוס, אולי, כבר מפחד. לא, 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 עזוב. אבל אתה צמא, חכה עוד יומיים. לא, לא לוקח סיכונים, אבל לאבד את חיי הנצח, אין לו שום בעיה להסתכל. רבי שמעון בר יוחאי אמר את זה. אני אגיד לך, הארי הקדוש, לא, לא, נכון, כל יש לך נקודה נכונה. הארי הקדוש אמר לרבי חיים ויטל לפני 500 שנה, קל וחומר היום, כן? הוא אמר לו, אף על פי שהדור ירוד מאוד, הלוואי עלינו להיות מיליונית ממה שהיה בזמן הארי, כן? אבל הם ביחס לתנאים, ככה הוא דיבר. אף על פי שהדור ירוד מאוד, מעשה אחד קטן בדור הזה שקול כהרבה בדורות הקודמים. ואני אומר לך את אותו דבר על הדור שלנו לעומת הדור של הארי. זה ברור. אבל אם נתחיל לשחק במשחקי ניחומים ולחפש דברים להתנחם בהם, אף אחד מאיתנו לא יעבור בציון הסופי. כולנו ניקשה. אדם צריך לחשוב, אני לא מספיק בסדר עדיין. יש הרבה מקום לשיפור וכל הזמן להתקדם. זהו, זה השיטה, כן. לא בקרוב. יש הרבה עבודה גם בחוץ לארץ, יש יהודים גם בחוץ לארץ, לא רק פה. אחרי שכל היהודים יבואו לפה, אז כבר אני אהיה מופתע. אז אני אבוא, יהיה איתך פה, מה אתה דואג? בינתיים יש עבודה, כן. בקושי אני שומע אותך. אני מכיר מישהו שנשמע עכשיו, שתרם, זה לא אני כמובן, נשמע מולי עכשיו, ברגע שתרם. עכשיו, השאלה שלי, מה הדין שתרם כזה? כתוב בעשרת הדיברות בדברה השלישית, לא תישא את שם השם לשווא, ואחרי זה כתוב שמי שעושה את זה, השם לא ינקה לו. זו עבירה חמורה מאוד, אבל הבעיה שבדור שלנו יש אנשים בורים ועמי ארצות, הרבה מהם הם בכלל תינוקות שנשבו, הם בכלל לא מבינים מה זה שבועה, והם גם לא מבינים שיש על זה עונש קשה. אני בטוח שהקדוש ברוך הוא יתחשב בהם, והוא כן ינקה להם אם הם יחזרו בתשובה, כי הוא כבר מבין מי הם, מה הם מבינים, הם לא מבינים מה זה שבועה בכלל. מי שמבין שאסור להגיד את שם השם סתם, למה הדתיים אומרים השם, אלוקים? לא אומרים הים, אומרים קים. למה? כדי שכתוב בתורה אסור להגיד את שם השם סתם, חוץ מברכות שמברכים, אסור להגיד את שם השם, ובתפילה, תפילת 18 או שקוראים את שמה וכו'. אבל בשאר הדברים אומרים השם, אומרים אלוקים. למה? לא אומרים סתם את שם השם. יש כאלה, אני, וואו, הם רוצים להגיד אלוקים עשה לנו חסד. אז מה הם אומרים? הים, גם זה אסור, אפילו שיש לו כוונה טובה. הבנת? צריך להתרגל. מי היה פה? תודה שהאר חלתי בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. למה זה? אתה יודע למה? אני מנחם אותם בכלל. למה? עכשיו אני חוזר בתשובה, ואני רוצה שמחר אני אסתה. אז אני אסביר לך משהו. כתוב, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. מצד שני כתוב ששעה אחת של תשובה ומעשים טובים פה, כבר עדיפה על כל העולם הבא. מה הפשט? מה, הפעם אומרים ככה, פעם הפוך? הפשט הוא שאדם שנמצא בעולם הזה שעה של חיים, אתה יודע כמה הוא יכול להרוויח ברגע? יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. מספיק שיש עליך ציצית לשעה, זה כל שנייה מצווה. ישבת בישיבה, למדת שעה תורה, חפץ חיים עשה חשבון, זה 60,000 מצוות עשה דאורייתא. שעה. זה אי אפשר בעולם הבא להרוויח. מי שני, הגאון מבין להחזיק ציצית ובכה, אמרו לו מה? הוא אומר, אני עוזב עולם שבכמה רובל אפשר כל שנייה להרוויח מצווה, איך אני לא אבכה? אף על פי שהוא כבר היה מיליארדר במצוות. בעולם הבא אי אפשר כבר לתקן, אי אפשר כבר לחזור בתשובה, אי אפשר להרוויח ואי אפשר לגדול. אלא מה שלקחת מפה, עם זה אתה תקוע. מישהו אחר, נו? אני נראה לי
גם זה נכון, שאדם זוכה לחזור לתשובה, זה בוודאי דבר גדול, כן. שאלה כללית. כללית. ידוע ששלמה אומר את זה מכל אדם. יפה. לא, לא, אני אסביר לך מה הנקודה. כל דור היה לו את הכלים שלו. כלים שיש היום לא היה לפני 100 שנה, כלים של 100 שנה לא היה לפני 200 שנה, הדור כל הזמן הלך ומתפתח. הקדוש ברוך הוא נתן לטכנולוגיה להתפתח לפי מה שהוא רצה. זה לא חשוב שלמה המלך חכם או לא חכם, זה לא משנה. ביום שהשם החליט שיגלו גלי רדיו, הוא החליט אז גילו גלי רדיו. ביום שהשם החליט שיגלו איזו תרופה למחלה מסוימת, אז הוא נתן את זה לעולם. זה לא שייך, אנשים חכמים גם היו לפני, והשם מנע מהם למצוא את התרופה. וחוץ מזה, מה רע בתולעת שמיר? אם זה עושה בדיוק את אותו עבודה כמו הלייזר, ויש לך את זה, וזה פחות מסובך, ופחות צריך מכשירים יקרים, אז מה רע בזה? אז עד רבה, אתה רואה שעם התולעת הזאת חתכו אבנים ענקיים, שאפילו היום עם לייזר אי אפשר לחתוך. לך תראה מתחת לכותל איזה אבן יש. אולי אני יודע זה 15-20 מטר רוחב וזה מטר וחצי גובה ועוד איזה מטר ומשהו עומק. היום עם 3-4 סמי טריינרים אי אפשר להרים כזו אבן. אי אפשר. אי אפשר. תסתכל בתוך הכותל, תסתכל בקשתות בתוך הכותל שאתה הולך בצד שמאל, תלך בפנים לקשתות. לא תאמין, תראה, אני אתמול הסתכלתי, כשהיינו לירושלים, הסתכלתי על הקשתות בתוך המנהרה. בנו אותם, אתה יודע, יש לבנים, הענקיות כאן יותר גדולות ממקרר פי שתיים. כך מקרר גדול, תכפיל אותו פי שתיים, האבן היא מסוטטת בצורת קשת. איך הרימו את האבן לשם? איך שמו אותה? עכשיו אתה בונה קשת. שם לבנה, שם על זה עוד לבנה, שם על זה עוד לבנה, כל לבנה בגודל של מקרר או שניים. אבל אתה צריך לעשות את זה שזה יתאים וייצור צורה מושלמת של קשתות. אבל עכשיו שאתה בא לשים את האבן שנכנסת בתקרה, איך היא לא נפנה להם על הראש? מה החזיק אותה שם? 1,000 איש לא יכולים להחזיק כזו אבן במשקל שלה. זה ניסים גמורים. איך עשו כאלה דברים לפני 2,000 שנה, 3,000 שנה? זה פלא פלאים, אתה רואה איך בנו פירמידות, איך העלו את הלבנים לקצה הפירמידות, כל מה שיש היום, כמעט הכל גם היה אז, רק אז היה הרבה יותר חוכמה מהיום. אתה יודע למה? היום בן אדם רוצה לעשות תרגיל פשוט במתמטיקה, הוא מחפש שעה את המחשב. שעה, באמריקה התייאשו כבר, בבחינות למתמטיקה נותנים לתלמידים להשתמש במחשבי כיס. לא מצפים ממך לדעת לוח הכפל. כמעט ואין אמריקאי שיודע את לוח הכפל. מהילדים. הכל עם מחשבים, מגיל אפס. למה? אומרים לכולם כבר יש מחשב. מה זה משנה אם ילו בעל פה או לא? שים לב. אז כיוון שהמוח שלהם הוא לא חושב בכלל. הכל מחשבים, הכל המחשב עושה בשבילך, הכל עושים בשבילך, אתה לא מפעיל את המוח. הם לא יושבים לומדים גמרא 10 שעות ביום והמוח שלהם מעלה שם. אז ממילא המוח מתנוון, הזיכרון נדפק, הכל לא עובד. אבל תסתכל, תראה, יש גמרות רבי עקיבא איגר, לפני 150 שנה. אתה לא תאמין, תראה את הגמרא הזאת. הוא כותב בצד הגאות, סוגיה זו מופיעה בש"ס 6 פעמים. ואז הוא כותב לעצמו, בזמן שהוא למד, עם נוצה, בצד. בעמוד זה, בעמוד זה, במסכת זה, בעמוד זה, הוא כותב לו בצד. זאת אומרת, בזמן שהוא למד את כל הגמרא, הוא לא היה צריך דיסק תורני לחפש, שהדיסק יסרוק. הכל היה לו בראש. הוא ידע כל דף, הכל היה מצולם אצלו, הוא ידע כל פרק, הוא ידע כל שורה. כל מה שהוא למד, הוא סימן לעצמו בצד כמה פעמים זה מופיע ואיפה. תבין, וזה גם בדור שלנו, היה חכם עובדיה. יש היום כמה רבנים צעירים עם מוח של מחשב, זוכרים כל דבר ודבר. זה, אתה רואה, זה אתה לא מוצא כמעט בכלל בעולם החילוני. אתה לא מוצא. אתה מכיר איזה שופט בבית משפט שיודע אלפי ספרים בעל פה? עשו סרט על הרב עובדיה. עשו סרט בטלוויזיה החילונית. יש קטע שם שאני זוכר אותו טוב. הביאו איזה פרופסור עיראקי חילוני. וראיינו אותו. והחילוני, הפרופסור העיראקי הזה מספר שהוא בא פעם אחת לבית של הרב עובדיה, והרב עובדיה היה לו מצב רוח באותו יום, ואמר לו לעיראקי החילוני,
אתה תבחר מהבית שלי איזה ספר שאתה רוצה, ותפתח באיזה דף שאתה רוצה, ואני אגיד לך מה כתוב שם, בלי להסתכל. הוא מעיד החילוני הזה, הפרופסור עיראקי, שהוא הלך סתם לאחד החדרים, התלבט, שלף איזה ספר שאף אחד בחיים לא שמע עליו. שאל היום אנשים, אף אחד לא שמע על הספר הזה בכלל. שלף אותו מתוך 40 אלף ספרים. עכשיו ספרו את הספרים, הופכים את הבית שלו למוזיאון, אתה יודע, הם לא מוכרים את זה בסוף. זה הולך להיות מוזיאון, ספרו את הספרים. אתה יודע, הרב עובדיה הוריש של כל הספרים שלו לבן הצעיר שלו, משה. אתה יודע כמה כסף זה? על הנייר, המשה הזה יכול לעבור את ביל גייטס, הרב משה. בעוד 50 שנה, כל ספר יהיה שווה 10 מיליון דולר ומעלה. כפול 40 אלף, תעשה לבד החשבון. כי יש שם ספרים עם הגאות של הרב עובדיה. ספר של החתם סופר, נמכר ב-1.4 מיליון דולר, ספר קטן, שהוא היה בכתב ידו, זה שקנה את זה, פירק את זה לדפים, באותו יום הכפיל את הכסף ל-3 מיליון. זאת אומרת, מכרו דפים של החתן סופר, שזה לפני 200 שנה, ב-3 מיליון דולר לספר. תכפיל את זה ב-40 אלף, מה יהיה? לנכדים שלו, אין סוף של כסף. הכיסא של הרב עובדיה 100 אלף שקל, מחיר התחלתי, זה יגיע גם למיליוני שקלים, אל תדאג. המקל שהוא השתמש בו, שווה כבר עשרות אלפים. הקופסה של הטבק, אלפי דולרים. איזה חולצה שהייתה לו. כל דבר שהוא נגע בו, ישן עליו, ישב עליו, שווה מיליונים. הבנת מה זה תלמיד חכם? צדיקים גדולים במותם יותר מבחייהם. אז העיראקי הזה העיד שהוא הביא את הספר הזה, פתח! אמר לו, תתחיל שורה ראשונה, והעיראקי הזה אומר שכה אחיה. הבן אדם, ככה הוא אומר, לא אמר הרב, הבן אדם ציטט לי את כל העמוד בעל פה. זה בדור שלנו. ואני עכשיו מספר לכם עוד דקה סיפור אחרון, ושולח אתכם לבתיכם. אבל את הסיפור הזה היה שווה לכם לבוא הלילה לשמוע. יש איזה בחורה משכילה, בוגרת אוניברסיטה, היא באה לארצות הברית והתחילה לעבוד במשרד של נדלן. באה למשרד נדלן, זה איזה ידיד שלי אחד, שאני כבר לפניה עוד זכיתי לקרב אותו, להחזיר אותו בתשובה, אז הוא כבר שומר שבת, וחבר טוב שלי, חד שלום, היום הוא גר פה ברמת בית שמש, הוא גם היה עובד במשרד, והוא היה מארגן שם שיעורי תורה. אני הייתי הולך ימי שישי ב-12 בצהריים עד 2, מוסר שם שיעורי הוכחות. לאט לאט היו מעל 40 סוכנים שם, ישראלים וישראליות, כולם. כולם התחילו לחזור בתשובה. מנחה בערבית, תפילין, הבחורות באות בחצאיות, המשרד נהפך לבית כנסת. שמע טוב, כולם חילונים גמורים. תוך תקופה קצרה, מהפכה במשרד. יום אחד, החלטנו לעשות להם שבתון אצלי בבית במונסי. כולכם תבואו לשבת. כולם כמובן הסכימו, חוץ מהאקדמאית. היי סוסייטי, מה? מה, אני אבוא למקום של חרדים לשבת? לא, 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 זה לא בשבילי, אני לא רגילה, אני לא... מה, אני אבוא, אני אצטרך לשמור שבת? לא, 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 זה נגד ההשקפה שלי. אומרים לכולם, נו, אל תהיה כזאת קשה. כולם הולכים, כל המשרד הולך, תבואי גם את. בקיצור, היא מגיעה אליי לשבת, היה לי השולחן ארוך, היא יושבת בצד של השולחן ואני בצד הזה. ואני נותן להם כל היום שישי בלילה דברי תורה, סיפורים, שאלות ותשובות, אוכלים, שותים ומאכילים את הנשמות. פתאום עשיתי את טעות חיי. עד עכשיו הכל זרם, פתאום אמרתי איזה משהו בשם הרב עובדיה יוסף. איך שהיא שמעה, העיניים שלה יצאו כמו צפרדע. מה? סליחה? זה הגיבור שלך? אז אני צ'יק צ'ק הבנתי, וואי, איזה טעות עשיתי, אלה השמאלנים האלה, רק שאומרים הרב עובדיה מקבלים צמרמורת. איך עכשיו אני אתקן את הטעות? חבל, היא מתחזקת זאת. אמרתי לה, מה הבעיה? אומרת, אני חשבתי שאתה נאור, אתה מדבר לנו במשרד על מדע,
חשבתי שאתה נורמלי. מה, גם אתה ככה חשוך? שמעו טוב. אמרתי לה, תגידי, אני שואל אותך שאלה, מה בדיוק הבעיה שלך איתו? מה שראית בטלוויזיה? מה, זה לא מספיק? הוא אומר ככה, והוא אומר ככה, והוא אמר ככה. אמרתי לה, תגידי, אני שואל אותך שאלה, מי החילוני הכי מוצלח בעינייך? מודל לחיקוי. אמרה לי, הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים, בוגר הרוורד, לימד בהרוורד, כבר את כל הדקלום ידע. אמרתי, משתבח שמו נפלה לי ביד זאת. בדיוק מה שהייתי צריך, היא אמרה. אמרתי לה, נפלא. אז את מסכימה שהוא החילוני הכי מסכים, נאור, כן. אמרתי לה, תגידי, אם אני אבוא לשופט ברק, ואני אשאל אותו איזו שאלה על איזה ויכוח בין שכנים על דיני ממונות, הוא צריך לפסוק לי מה בית המשפט יפסוק במקרה כזה, מי חייב למי, כן? אם אני אגיד לו, תגיד לי על הדרך, עכשיו את כל האלף שנה האחרונות, כל המשפטים בעולם שהיו בנושא הזה, כל הפסקים של כל השופטים בעל פה, הוא יוכל להגיד לי? היא אומרת לי, מה פתאום? בשביל זה יש ארכיון. עד לא מזמן הארכיון היה בספרים, עכשיו זה כבר ממוחשב. הוא בא למחשב, והוא מוצא את כל הפסקי דין. אמרתי לה, טוב מאוד, בואי, אמרתי לה, בואי. היא באה, עכשיו כל הספרים האלה ככה בצד ימין. אמרתי לה, את רואה את הסדרת ספרים האדומה הזאת? כן. תשלפי איזה ספר שאת רוצה. היא מסתכלת, שולפת. תפתחי איפה שאת רוצה. פתחה. אמרתי לה, את יודעת מה זה הספרים האלה? לפני הרבה שנים, שהרב עובדיה היה ככה בשנות ה-40 לחייו, או אולי 50, הוא היה מוסר תוכנית ברדיו, אז היה רק שני תחנות רדיו, לא היה כלום, לא טלוויזיות, לא כלום, אז היה ימי הביניים, כן. אז הוא, אז היא אומר, אז אנשים היו מתקשרים בטלפונים, העגולים האלה, רוטרי כזה, היו מתקשרים לתוכנית, והוא היה עונה להם תשובות בעל פה בשידור ישיר. אנשים היו, אבל לא סתם אנשים, רבנים, היו מתקשרים, שואלים שאלות קשות. והוא היה עונה בעל פה מהאולפן, ובאולפן לא היה לו אף ספר. והמנחה, כל כמה דקות אמר, רבותיי, התוכנית הזאת בשידור ישיר, זה מספר הטלפון, כולם מוזמנים להתקשר עם כל שאלה בכל נושא של היהדות. הרב כאן יושב באולפן, אומנם ללא ספרים, ועונה בצורה ספונטנית, ובינתיים הקליטו את כל התוכניות האלה. ואחרי כמה שנים, הרב יצחק יוסף לקח את כל מה שהקליטו, וערך את זה, ואחרי זה הדפיסו את סדרת הספרים יחווה דעת. יש לו גם סדרה יביע עומר, ששם זה ארוך מאוד ומפולפל. יחווה דעת זה יותר בקיצור, קצר ולעניין. ויש שם מאות שאלות, וכל שאלה, למרות שהם אומרים קיצור, יש שם אולי 10 או 20 עמודים. ואמרתי לה, תראי, זה שאלות שאנשים שאלו, והרב ענה בעל פה, הכל בעל פה. בואי נראה, את פתח שאלה, האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת ארץ מצרים? מה השאלה? בתורה כתוב, לא תשובו לראותם עוד. לא תראו אותם יותר, אחרי יציאת מצרים. מה עם ההסתפקויות? אולי הקדוש ברוך הוא התכוון רק את פרעה, לא את הערבים של היום. אולי הוא התכוון גם את הערבים של היום, אבל לא לראותם, הכוונה לא לחזור לגור שם, אבל לביקור כן מותר. אולי מה שהקדוש ברוך הוא התכוון זה לראות את אלה החיים, אבל מי שמת כן אפשר לראות אותו. יש לזה הרבה הסתפקויות. מה התורה אומרת? שאלו אותו את השאלה הזאת ברדיו והוא נתן תשובה. אמרתי לה, כל מקום שתראי סוגריים, זה ציטוט שהוא ציטט מאחד הספרים. מוכנה? בואי נספור ביחד. כל סוגריים סופרים. נתחיל. 1, 2, 3, 10, 20, 30, 40, הגענו ל-50. אני רואה שהיא עומדת להתעלף תכף. מסתכלת ככה, היא עכשיו לא יודעת איך לצאת מהברוך הזה. אמרתי, תראי, יש עוד 10 עמודים, בטח יש פה עוד 100 מקורות. ככה אני אומרת, מוכנה? חכי, חכי. זה רק שאלה אחת מתוך מאות או אלפים פה, הכל בעל פה. מוכנה? אז פתאום אני מסתכל, מה זה? כל זה הוא ענה בעל פה? עם כל הציטוטים של הספרים ושל הדפים? זה לא אנושי. אמרתי לה, חזק וברוך. זה לא בן אדם, זה מלאך. הכל בעל פה.
אז היא עשתה ככה. אני כל כך מתביישת. אמרתי לה, ראית, הכילו אותך בעולם החילוני, כמה לא כשהיא נגדו. כמה אף אחד בכלל לא יודע מי הוא, מה הוא בכלל. סתם מפרפדים ונופכים בלי טעם ובלי ליח. פעם אחת היית מדבר עם הבן אדם, היית רואה מה זה מוח, היית רועד שיש בכלל אנשים שחיו בימינו עם כזה ראש. ויש לנו כמה כוכבים עולים שגם כן יגיעו למדרגה הזאת. כבר עכשיו הם שובטים, אתה מכונה תראה, תקפי, כל שורה, כל עמוד. זה לא יאומן כי סופר, יש כאלה אנשים. היא חזרה בתשובה, אבל מה זה תשובה? מטפחות, זה... יום אחד אני הולך לקוסקו לקנות לשבת, אחרי שנים שלא ראיתי אותה. פתאום אני רואה אותה יוצאת מהאוטו עם איזה שישה ילדים, זעתותים כאלה, כולם עם פירות, כיפות. אמרתי, ריבונו של עולם, הרב עובדיה, תראה, אתה החזרת את המשפחה הזו בתשובה ואפילו לא ראית אותם. ולא היה אינטרנט. למה? רק מזה שעל ההתמדה שלו ועל המוח החריף, היא כל כך התביישה, חזרה בתשובה. ראית מה זה תשובה, רבותיי? תודה רבה שבאתם, ישבתם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. נתפלל ערבית בעזרת השם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. גדל ותודה, שמי הבא. אמן. והצלחה בכל. אין זכר בקרוב בעזרת השם. איך השם? דוד בן מה? שיהיה לו רפואה שלמה. רחל בצורה, יתב לי. אמן. תודה רב, נתראות. ברכה והצלחה בכל בעזרת השם. ברכה והצלחה בכל. ערבית, עכשיו ערבית. רפואה שלמה והצלחה. ערבית. גיבת אוהבי שם.